לכולם. ערב טוב לפרופסור עמיחי הכהן, פרופסור יובל אלבשן והדיקן של הקריה האקדמית אונו, היום פרופסור אלעד פינקלשטיין. ערב טוב לקהל הרחב ולפנליסטים שלנו, פרופסור מיכאיל קרייני ודוקטור תמר חוסטובסקי ברנדס, עמיתה שלנו מהקריה האקדמית אונו, ולדוקטור שוקי סגב, אני מקווה שתכף שוקי יצטרף אלינו. אז הנה שוקי, ערב טוב. ברגעים ממש, ברגעים אלה ממש. אני רק אגיד רגע, אלה, רק חכי, כי את רואה שזה רצים המספרים, או שאת לא רואה. שנייה, עוד פה דקה, הנה זה כבר מגיע. כן, בסדר, אז נחכה. כן, אנשים נכנסים, כן. בסדר, אז אני אחכה כמה שניות. אלעד, כותבים לך שהם חכים לציונים שלך באותה הזדמנות. הנה, קפץ, קפץ, את יכולה להתחיל. הבחינה הייתה אתמול, אז רגע, כן. אני יכולה להתחיל? כן, כן. שוב, ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים לראות אתכם, אנחנו לא רואים אתכם, אבל אתם איתנו, אנחנו מקווים שאתם איתנו ואתם שומעים. זהו המפגש השלישי שהקריה האקדמית אונו מקיימת בנוגע לתוכנית לוין המוצעת, והמפגש שלנו היום, הנושא של המפגש שלנו, הוא הצעה לביטול עילת הסבירות. לפני שנתחיל עם הדוברים שלנו, אני אתן קצת רקע על מה, במה מדובר, מהי עילת הסבירות ומה ההצעה בעצם באה לעשות. אז ככה, הסבירות משמשת את בית המשפט כדי לפסול במקרים חריגים החלטות שלטוניות קיצוניות במיוחד, למשל, שהתקבלו מתוך שיקולים זרים ובלי שניתן משקל ראוי לשיקולים רלוונטיים. מטרת עילת הסבירות היא לוודא שהשלטון לא פועל בצורה לא שוויונית, לא רציונלית או מתוך ניגוד עניינים. עכשיו, עילת הסבירות, המקור שלה, אני קצת אתן רקע היסטורי, משום שהמציעי התוכנית לוין, הטענה שלהם שבעצם עילת הסבירות הופיעה אצלנו בית המשפט בשנות ה-80. אז אם אנחנו בעצם בודקים מתי עילת הסבירות נקלטה אצלנו בארץ, היא המקור שלה הוא באנגליה, והיא נקלטה בישראל, ביחד עם כל המשפט המנדטורי, במקום המדינה. אז עילת הסבירות היא חלק מהמשפט הישראלי כבר מקום המדינה. מאוד חשוב להגיד שעילת הסבירות אינה ייחודית למשפט הישראלי, היא קיימת ומופעלת היום במספר מדינות בעולם, באנגליה כיום, בקנדה, בהודו, ויש אף מדינות שבהם המחוקק בעצם עיגן את עילת הסבירות בחוק, כמו באוסטרליה, ויש מדינות שקבעו בחוק עילה גורפת יותר, עילה למשל הכוללת חוסר סבירות, כך לדוגמה בארצות הברית, נקבע כי בית המשפט מוסמך לפסול כל החלטה שלטונית אם היא שרירותית, או יש בה עיוות של שיקול הדעת המוקנה לשלטון. גרמניה הרחיקה לכת, ובחוק בגרמניה, לא רק שהחוק מאפשר לפסול החלטה שלטונית אם היא נגועה בחוסר סבירות, אלא גם הוא יכול לפסול החלטה שלטונית אם היא פוגעת במוסר. עכשיו, אצלנו, מי שמבקש לבטל את עילת הסבירות, מה הטענה? הטענה היא כי בעצם עילת הסבירות היא בלתי סבירה, מכיוון שהסבירות של שר אינה נופלת מן הסבירות של שופט, והיא אף פוגעת במשילות. אז הטענה מנגד של אלה שרוצים לבטל את העילה, שהיא בעצם פוגעת במשילות. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על הפרקטיקה אצלנו בעליון, יש המון פסקי דין, אבל אני אציין שניים מהם שבעצם בית המשפט יתמודד עם השאלה האם ההחלטה של השלטון היא סבירה או בלתי סבירה, אבל אני שוב מדגישה שהמקרים שבהם הוא פסל בפועל מעילת חוסר סבירות קיצוני, הם עדיין נחשבים למקרים קיצוניים וחריגים. כך לדוגמה, פסק השופט אלכס שטיין בבגץ זילבר נגד שר האוצר, כי החלטתו של השר להפסיק את מימון מעונות היום עבור פעוטות ממשפחות אברכים באופן מיידי ללא שום תקופת היערכות,
עלולה לשבש באופן ממשי את חייו או את עסקיו של האזרח, על כן היא תהיה בהכרח בלתי מידתית ובלתי סבירה באופן קיצוני. וכולנו, אני חושבת, התקשורת מאוד הזכירו את הדוגמה של שהעליון ביטל את החלטת שר הביטחון לא למגן את כיתות בבתי ספר בעיר שדרות, והוא הסתפק אך בשיטת המרחבים המוגנים על אף הסכנה המיידית, ובא בית המשפט העליון ואמר שמדובר בהחלטה שהיא חורגת ממתחם הסבירות. אז נסכם ונגיד שבעצם ההצעה לביטול גורף של עילת הסבירות, מה המשמעות שלה בפועל? המשמעות שלה בפועל זה צמצום יכולת בית המשפט לבחון החלטות שלטוניות רבות המתקבלות מדי יום. החלטות על מינויים, פיתורים, תמיכות ציבוריות, תכנון ובנייה, העמדה לדין פלילי, תחולת המשפט הבינלאומי ההומניטרי בשטחים הכבושים. אז ביטול עילת הסבירות, המשמעות שלה זו יכולת בלתי מוגבלת לשרים לקבל החלטה העולה על רוחם, וזה עלול לפגוע בזכויות אזרח באופן קיצוני או לפעול תוך שרירות שלטונית. אז זו הייתה הקדמה, אנחנו בהחלט נרצה לשמוע את מי שתומך בהצעה הזו, על מנת להבין בעצם למהותו של עניין מה עומד מאחורי ההצעה, והדובר הראשון שלנו, אנחנו נפנה לדוקטור שוקי סגב מבית הספר למשפטים במכללה האקדמית נתניה. ערב טוב שוקי, הבמה שלך, 10 דקות בבקשה. רגע, לפני ששוקי מדבר, נגיד לשאלות פה שיש, שאנחנו כן. ממליצים לכולם על הוויו, בסדר, לעבור לספיקר, אתם מסמנים למעלה למי שלא מכיר, בוויו, לעבור לספיקר את הדוברים כמו שהם. טוב, ערב טוב לכולם, תודה שהזמנתם אותי. רואה כאן הרבה מהחברים שלי, וממש כיף להיפגש. אני לא רגיל לדבר ראשון, לרוב אני מדבר אחרון. בגלל סגב זה לרוב בסוף. מה זה, אני, נאמר שאני תומך בהצעה. בגדול, אני תומך ברפורמה. אני, לגבי עילת הסבירות ספציפית, אני חושב שצריך לתקן אותה, רק שהדרך, כמו הרבה קלקולים, לתקן אותה היא דרך בית המשפט, כלומר דרך השופטים, דרך שופטים שמחזיקים באידיאולוגיה שמרנית, ולא דרך חקיקה, כי הדרך הזאת היא גם מוגבלת מאוד, ורוב הסיכויים היא גם שהיא לא תצליח. אבל אני מבין את הרצון לבוא ולפעול דרך חקיקה, אני פשוט לא, אין לי, אני רוצה לא להתבטא בצורה חריפה, אבל אני אמר את זה ככה, אין לי שום אמון שבמצב שאנחנו נמצאים בו היום, בית המשפט יקרא משהו שהמחוקק כותב, ופשוט יעשה מה שהמחוקק אומר לו. כלומר, מה שבית המשפט עושה זה מה שבא לו, מה שמתאים לו. אני לא בטוח בכלל, לא יודע, יש כזה ספר, זה בכלל לא בית משפט. כלומר, אז הבעיה היא שהם יותר דומים למחוקקים, וזה בדיוק הבעיה בעילת הסבירות. אז אני אתחיל את זה מההתחלה. הלאה, תגידי לי מתי להפסיק ואני אפסיק, כי אפשר, בסדר. אנחנו מדברים על בטווחים של שעה וחצי, לא של 10 דקות. אז רק אני אגיד ככה, הבעיה שיש לנו זה שיש לנו בית משפט בלי איזונים ובלמים, עם שיקול דעת רחב מאוד, גם אם אני לא אגיד מוחלט, אז כמעט מוחלט. המצב שאנחנו הגענו אליו היום, זה ההוכחה הטובה ביותר שבית המשפט מתפקד בלי בלמים ובלי איזונים. הניסיון בגדול הוא להחזיר אותו
לתוך מערכת של איזונים ובלמים. לצערי, כמו שאני רואה עכשיו את הכוחות האדירים שפועלים, זה נראה לי שהניסיון הזה ייקשל, חבל מאוד שהוא ייקשל, אבל אני חושב שזה מתישהו יצטרך להגיע. עכשיו לגבי עילת הסבירות, עוד פעם, זה משתלב בהרבה מאוד בעיות, ומי שמכיר את בית המשפט העליון וחוקר את בית המשפט העליון, חלק מהבעיות הוא לא יכול להתכחש, למרות שהוא תמיד יגיד, בוא נסתכל על משהו אחר. לא, אנחנו משפטנים, הדבר הראשון שאנחנו צריכים להסתכל זה על בית המשפט העליון. וקודם כל, הייתי אומר, לבוא ולהגיד שעילת הסבירות היא מקום המדינה, זה נכון, אבל זה גם לא נכון. כי התפנית הגדולה זה בגץ מרכז הקבלנים, שם ברק יוצר את עילת הסבירות 1979, זה אחד מפסקי הדין המהפכנים הראשונים של ברק, הכי ראשון אולי, שבו הוא קודם כל בא ואומר, עילת הסבירות עומדת כעילה עצמאית, ובעצם המשמעות שלה היא במנותק מהעילות האחרות של המשפט המנהלי, היא שהרשות ביצעה איזון לא נכון. מה זה אומר? זה אומר מה שהשופט רוצה שזה יאמר, זה קופסה ריקה, מה שהשופט רוצה הוא יכניס לתוך זה. הבעיה היא שכשהוא עושה את זה ב-79, הוא נמצא שם, אם הוא היה רוצה לקחת את זה עד הסוף, הוא היה בדעת מיעוט, נקרא לזה ככה, אפשר לקרוא לזה שהוא היה שם בדעת יחיד, אבל אם מי שקורא את מרכז הקבלנים, אנשים לא כותבים עשרות עמודים, כשהם בדעת כולם פה אחד ודעת, וכולם מסכימים, הם לא כותבים עשרות עמודים. הם כותבים שם עשרות עמודים, כי יש שם מחלוקת מאוד רצינית בין השופטים של פעם לבין ברק. ברק אומר להם, תראו, אפשר לעשות את צריך להבין מה הסבירות, איך היא פעלה קודם. הסבירות הייתה אומרת שבית המשפט היה בודק סבירות, אבל לא היה בודק את זה, קודם כל היה בודק זכות עמידה. כלומר, האם נפגעת באינטרס אישי פרטי שלך, באיזשהו פגיעה, הסכסוך הוא איכשהו משפיע עליך אישית, להבדיל מי על הציבור באופן רחב. זה הדבר ראשון שאתה היית צריך, זה היה ביחד עם עוד שאר עילות סף שהיו בודקים. אחרי זה היו בודקים זכות מהותית. האם נפגעת בזכות מהותית? עכשיו, הגישה של בית המשפט כבר משנות ה-50, הייתה גישה מאוד ליברלית למה זה זכות מהותית, כך שהיה תשטוש בין זכות עמידה לבין זכות מהותית, אבל בסופו של דבר היית צריך לעבור מכשול אחד, שזה זכות עמידה, מכשול שני, זכות מהותית, ואז אחרי שעברת את שני המכשולים האלה, לא, נפגעת נניח בחופש העיסוק שלך, או זכות הקניין שלך, או איזשהו חופש הביטוי, רק אז בית המשפט היה בודק סבירות. רק אז בית המשפט היה בודק סבירות, האם שר פנים סביר היה נניח בא ומחליט את אותה החלטה, או האם רשות השידור למשל, אבל בגדול הסבירות הייתה בעצם תחומה, והיא לא הייתה עומדת כשלעצמה. עכשיו ברק שהוא מבטל אותה ב-79, באותו פסק דין של מרכז הקבלנים, הוא אומר לשאר השופטים, הוא אומר להם אין מה לדאוג, יש, אנחנו תמיד נבדוק זכות עמידה, ורק אחרי זה נעבור לסבירות. ב-1986 הוא יבטל את זכות העמידה, הוא יבטל את השפיטות, בגדול, אני עוד פעם לא נכנס כאן לניואנסים דוקטרינריים, אבל כולנו מבינים שזה מה שהוא עושה, ומכאן בעצם מתחיל מהפכה, איך אתם אוהבים לקרוא לזה? מהפכה משטרית, מהפכה משטרתית, אם נשתמש בטרמינולוגיה של ברקו. וכאן בעצם נולדה הדבר הזה שבעצם בית המשפט התחיל לבדוק סבירות פוליטית, וגם העניין הזה של איזונים, מה זה בדיוק, איך בדיוק אתה יודע שאתה, מה אומר, הרשות לקחה את כל השיקולים בחשבון, אבל, והיא לא הכניסה שיקול לא עזר, אבל היא בעצם בא ועדיין זה לא איזון ראוי. מי אמר, איך אתה יודע? איך אתה יודע שזה לא איזון ראוי? זה לא איזון ראוי לפי ההבנה שלך, לפי סולם הערכים שלך, לפי, אין כאן איזושהי הנחיה, אין כאן איזשהו תוכן שמשפטן באמת יכול להפעיל, מעבר להיווה פנימה,
את הסולם הערכים הפוליטי שלו או הערכי שלו, וכמובן שאצל שופטים שהם יותר אקטיביסטים, אז אין עם זה בעיה, כי יש קשר בין פוליטיקה לבין משפט, והכל עובד כמו שצריך. עכשיו, היו ניסיונות לצמצם את מה שברק עשה בשנות ה-80, הניסיונות האלה לא צלחו, הם לרוב היו איזשהו מסעי צלב של בודדים, כי בשלב הזה כשכבר הדוקטרינה, מה שנקרא מכה שורש, אז כל מה שיש לנו זה קולות מיעוט. אז זה פעם אחת, זה השופט אילון שכותב בז'רז'בסקי, דעת מיעוט חריפה, או זה לא בדיוק דעת מיעוט שגם שמה, אבל בוא נאמר שהוא אומר, אם הייתי יושב ברסלר, הייתה לי דעת מיעוט על ברק. ושם הוא לוקח אותו בעניין של הסבירות. אחרי זה יש לנו את גרוניס בפסק דין אמונה, ועכשיו יש לנו את סולברג. ואז כל העניינים האלה של להחזיר את הסבירות אחורה, זה עוד פעם, זה לא יכול להיות רק סבירות, כי יש כאן עניין של, את העניין של עילות הסף שהורחבו, והדברים קשורים, השאלה על איזה סבירות בדיוק אתה מבצע, אם סבירות מקצועית או סבירות פוליטית, יש הבדל בין סבירות בעניינים של מינויים וסבירות בעניינים של דרגים יותר נמוכים. רק אני אבוא ואומר שני דברים. אחד, לי אין שום תקווה שבית המשפט יבחן את עצמו או יצמצם את הסבירות, מהסיבה הפשוטה שבית המשפט שולט על הוועדה לבחירת שופטים, במובן הזה שבית המשפט יש לו וטו על מי יכול להיכנס אליו. וטו, אז זה וטו שהוא מחזיק, ולרוב מי שמחזיק בתפיסות סבירות אחרות, או מי שחושב שצריך לבטל את הסבירות או לצמצם אותה בצורה מאוד נרחבת, להחזיר אותה ל-1979, הוא לרוב ייבלם, לפחות במצב הזה. ונקודה אחרונה לגבי, אני רואה גם דברים שצצים בצ'אט, אז אני אגיד את זה ככה. סליחה שוקי, אנחנו ניתן לכם גם זמן להגיב, אז יהיה לך עוד... לא, אבל זה בסדר, זה הולך לפי הנקודות שלי. אז אני אומר, זה קשור, הוועדה לבחירת שופטים היא למעשה היום מה שמציל את עילת הסבירות מאפשרות שיהיה אחורה, ייקחו אותה אחורה. אז בגלל זה למשל, עוד פעם, אמנם היום אנחנו מתרכזים על סבירות, אבל למעשה זה גם קשור לוועדה לבחירת שופטים, וחלק מהעניין של הוועדה לבחירת שופטים זה כדי להכניס אנשים שחושבים שעילת הסבירות כמו שהיא היום, והמבחן של בעצם מבחן איזון, שבעצם אין לו שום הנחיה אמיתית, אז צריך להחזיר אותו לאחור, צריך לבטל אותו. אני כמובן לא אומר שצריך לבטל את שאר העילות, כן? אני חושב שבית המשפט צריך לפעול בצורה נחרצת להגנת הפרט והאזרח הקטן, רק שאני פשוט לא חושב שכשהוא פועל לפסול את דרי, או כשהוא פועל לפסול, פועל ב... ברמה הפוליטית והציבורית העיקרית, הוא לרוב לא עושה, הוא לא פועל להגנת הפרט. ורק אני אגיד עוד את הנקודה האחרונה שאיתה אני מסיים, וגם חוזר בעצם לנקודה הראשונה. בעצם נאמר פה שרגע, אם לא יהיה סבירות, לא, איך נוכל לעשות ביקורת? איך בכלל לעשות? עשו ביקורת עד 1979, ביקורת שיפוטית, וימשיך להיות ביקורת שיפוטית, גם אם עילת הסבירות תצומצם. הבעיה היום היא שהכל פתוח לביקורת. אין למעשה שום גבול בשום תחום. ברגע שבן אדם בא, אומר, לא מוצא חן בעיניי שסוללים פה כביש, לא מוצא חן בעיניי איזושהי פעולה, לא מוצא חן בעיניי. אין שום מגבלה עליו מלפנות לבית המשפט. דבר ראשון, הוא יכול להתניע הליך משפטי, כמעט אין שום מגבלה. אין מגבלות של זכות עמידה, רק אתמול שמעתי את פרופסור יואב דוטן בספייס מדבר על זה שבישראל אין זכות עמידה, ובעצם הכל חשוף, והטענה הכי קלאסית הרי, שבעצם אין לה שום גבול ושום מידה, ואף פעם אי אפשר לבלום אותה, אי אפשר לדחות אותה על הסף, זה העניין הזה שזה לא סביר. ואז הכל פתוח לעתירה, והכל פתוח לבגץ,
ויש לנו גם כאן את הבעיה של בגץ מתפקד כערכה ראשונה ואחרונה, בלי ערכה למטה שתברר את העובדות כמו שצריך. אז בסופו של דבר אין באמת על בגץ בסיטואציה הזאת איזה שהן מגבלות על שיקול הדעת שלו כשהוא מפעיל את עילת הסבירות. וגם אני אבוא ויאמר, זה לא מקרה שכאשר אין מגבלות אמיתיות, אין כללים אמיתיים, אז יש גם חשד להטייה פוליטית. כלומר, בסופו של דבר, בואו נהיה קצת זה, לא סתם הימין רואה את בית המשפט העליון כיריב הפוליטי שלו, לא סתם, הנה שנה זה, אנחנו לא ראינו, גם אם בית המשפט, עוד פעם, אז תגידו, רגע, אבל הוא פסל את המינוי של מזוז, אבל לא פסל את הגז, אוקיי? אז העניין הוא שהכל פתוח, לא ברור מה הכללים ומתי בית המשפט מפעיל וזה, וגם יש חשד להטייה פוליטית, רק שמאוד מאוד קשה להוכיח בסביבה של הרבה מאוד משתנים, מאוד קשה להוכיח הטייה פוליטית. טוב, תודה. תודה שוקי, תודה רבה לדוקטור שוקי שגב, ונעבור כרגע לתמר, תמר חוסופצי ברנדס, עמיתה שלנו מהקריה, בבקשה תמר. תודה. אז קודם כל, אני מתחיל מהמקום ששוקי יצר בו, שזה החשד להטייה פוליטית, ואני אציין שאני בספק אם להעביר את מנגנון בחירת השופטים למנגנון פוליטי, יפתור את החשד להטייה פוליטית של השופטים. זאת אומרת, אם אנחנו מצפים מהשופטים שלא יפסקו על פי עמדות פוליטיות, אז אולי זה לא כל כך רעיון טוב להעביר את מנגנון הבחירה שלהם למנגנון שהוא בהגדרה מנגנון פוליטי, ואז השיקולים הפוליטיים הם על השולחן. הוא צריך להחליט עמדה. אם רוצים שהם יהיו פוליטיים, זה משהו אחד. אם לא רוצים שהם יהיו פוליטיים, זה משהו אחר. אני חושבת שהסיפור פה הוא לא בית המשפט. זאת אומרת, יש פה איזושהי טעות במסגור של הסיפור, של כל הדיון הזה שאומר בית המשפט התחיל ובית המשפט עשה, והארון ברק והשופטים הם מתנסים והם חושבים את עצמם והם חושבים שהם יודעים יותר טוב, והם יודעים יותר טוב מכולם, ועכשיו אנחנו נראה להם מה זה ונצמצם את כוחם ונחזיר את הרצון האמיתי, וכל המסגור הזה הוא מסגור שמדבר על בית המשפט שהוא התחיל והשופטים התחילו והשופטים מתנסים והשופטים מנותקים, ולכן זה צריך להראות להם ולהעמיד אותם בחזרה במקומם. השופטים הם לא הסיפור, בית המשפט הוא לא הסיפור, מי התחיל זה לא הסיפור, זה לא הנקודה החשובה בכלל, הסיפור הוא האזרחים, ומי מגן על האזרחים מפני הרשות והרשויות שיש להן את הכוח לפגוע באזרח הקטן. זה הסיפור. זאת השאלה שצריכה להטריד אותנו. עכשיו יש לנו פה סדרה של וובינרים וסדרה של הרצאות. חלק מההרצאות, מהדיונים שהיו פה בגלגול הקודם, בדיונים הקודמים עסקו בביקורת שיפוטית על חקיקה, בסדר, ביקורת שיפוטית על הרשות המחוקקת, וגם שם היו דיונים, אבל בית המשפט כן התחיל ולא התחיל, גם שם הפוקוס צריך להיות מי יגן על האזרח מפני חקיקה פוגנית. כשאנחנו מדברים על עילת הסבירות, אנחנו מדברים לא על ביקורת שיפוטית על חקיקה, שהיא נגיד עוד יותר שנויה במחלוקת מבחינת השאלה מאיפה בכלל לבית המשפט יש את הסמכות, נגיד, אלא על ביקורת שיפוטית על פעולות של הרשות המבצעת. זה מושכלות ראשונים שלבית המשפט יש סמכות לבצע ביקורת שיפוטית של הרשות המבצעת. התפיסה הזאת שאומרת בית המשפט צריך לבקר את הרשות המבצעת ולוודא שהרשות המבצעת פועלת בהתאם לחוק, היא הבסיס של הבסיס של שלטון החוק. אם אנחנו אומרים שהממשלה היא לא מעל החוק, שמשרדי הממשלה הם לא מעל החוק, שהסמכות שלהם, שהם חייבים לפעול במסגרת החוק, אז זה, הבסיס של זה, המסקנה המתבקשת מכך, היא שלבית המשפט יש סמכות לוודא שהפעולות של הרשות המבצעת תואמות את החוק. אם הרשות המבצעת מחליטה לעצמה מה החוק, והרשות המבצעת מחליטה בעצמה, האם לדעתה היא עברה על החוק או לא עברה על החוק, אין שום משמעות לאמירה שהרשות מחויבת לפעול בהתאם לחוק. אם אני יכולה להחליט לעצמי כמה מיסים אני צריכה לשלם, אז אין שום משמעות לחובה שלי לשלם מיסים. ולכן צריך להבין
שלרשות לרשות השופטת יש תפקיד שהוא לוודא שהרשות המבצעת פועלת בהתאם לחוק. עכשיו, הסמכות של הרשות לבגץ בהקשר הזה היא סמכות שמעוגנת בסעיף 15 לחוק יסוד השפיטה, שנותן היום סמכות מאוד מאוד רחבה לבגץ לתת צו לכל רשות מרשויות המדינה, ככל שהוא רואה בכך צורך למען הצדק. העובדה שהסמכות מנוסחת בצורה כל כך רחבה, ככל שהדבר נדרש למען הצדק, זה לא בג, זה פיצ'ר. זה מנגנון, זה תפיסה מאחורי, יש מאחורי זה תפיסה שאומרת, אנחנו לא יכולים לצפות מראש את כל הדרכים שבהם הרשות המבצעת, הגוף הכי חזק במדינה, יכול לפגוע באזרח הקטן. אין לנו דרך לצפות מראש את כל הדרכים, את כל המקרים, את כל המנגנונים שאפשר להפעיל על האזרח הקטן, ושיכול, כדי לפגוע בו. וכדי, מאחר שאנחנו רוצים לוודא שלאזרח תמיד יהיה לאן ללכת שהוא נפגע על ידי רשות מרשויות השלטון, שלא יהיה איזשהו תרחיש שלא חשבנו עליו, איזשהו סצנריו של פגיעה באזרח הקטן על ידי הרשות, משרד התחבורה, משרד החינוך, משרד הבריאות, משרד הפנים, שלא ידע, לא תיארנו לעצמנו שזאת תהיה הפגיעה, והיא לא מופיעה ברשימת העילות, שרק לאורן מותר לבחון פגיעות של השלטון, הסמכות של הרשות השופטת לבחון את פעולות של הרשות המבצעת, מנוסחת בהגדרה, בצורה שהיא צורה רחבה. עכשיו, למה זה ככה? וזה ככה גם בבריטניה למשל, שממנה בעצם אנחנו לוקחים את המשפט המנהלי שלנו, זה כך מאחר שהמשפט המנהלי, מבוסס בתפיסה שלנו ובתפיסה של הדין האנגלי, הוא משפט שהעילות המנהליות הן עילות שמפותחות על ידי הפסיקה. כשאתם שואלים, אז מי מחליט אם הייתה פה פגיעה? והתשובה היא, בית המשפט אכן מפתח את העילות של המשפט המנהלי, והוא זה שמחליט האם הייתה פה פגיעה, כי אין גוף אחר. מי אחרת יכול להחליט? אם אפשר להציע גוף אחר שהוא לא הרשות בעצמה, שתחליט איך אם הייתה פה פגיעה, אז בואו נדבר על איזה מנגנון אלטרנטיבי יש. אבל בהינתן שאין גוף אחר שיכול להחליט האם הייתה פגיעה, אז בוודאי שהגוף היחיד שיכול לעשות את זה, הוא בית המשפט. אני רוצה לתת לכם דוגמה, ודוגמה שאני רוצה לתת היא דוגמה של פסק דין שניתן בשנה שעברה, פסק דין זילבר. פסק דין זילבר עסק בהחלטה של שר האוצר דאז ליברמן, להפסיק את הסובסידיות למעונות יום, בפועל לחרדים, בסדר? לשנות את הקריטריונים לקבלת סובסידיות למעונות יום, בצורה כזו שילדים של אברכים, משפחות שלא מיצו את אפשרויות ההשתכרות שלהם, לא יוכלו לקבל יותר סבסוד למעונות יום של ילדים, ונקבעה הוראת מעבר שבעצם קבע שמאמצע שנת הלימודים לא יהיה יותר סבסוד. ההחלטה הזאת היא החלטה שפוגעת במשפחות, פוגעת, משאירה אנשים בלי אפשרות לממן לגנים לילדים, מעונות ילדים באמצע שנה, משאירה. אם אין משפט מנהלי, ואין חובה למדינה לסבסד, ואין פה הפרה של חובה, אז בעיה שלהם? אז המדינה החליטה באמצע השנה שהיא לא מממנת יותר, ואין יותר גנים, ומי הוא בית המשפט והשופטים האלה שחושבים את עצמם, שישימו את עצמם מעל החלטה של שר האוצר, שיודע יותר טוב מה מותר לעשות ומה אסור לעשות, ואין מה לעשות. המשפט המנהלי מגיע מתפיסה שונה. פסק דין זילבר, מגיעים עותרים לבית המשפט, מגישים עתירה נגד ההחלטה. אני רוצה אותו רגע לדקה, אמר לדקה של פרסומת פנימית, אנחנו עושים רגע הפסקת פרסומת, חותרים כולם בוגרים של הקמפוס החרדי של הקריאה האקדמית. כולם. מגיעים. וזהו. מגיעים לבית המשפט, עותרים נגד העתירה, וטוענים שהעתירה הזאת היא לא חוקית. עכשיו, מה הבסיס פה לאי חוקיות? הרי זה לא שיש חוק שאומר שאסור ששר האוצר מחויב לתת סובסידיות. זה לא שיש חוק שאומר אסור להפסיק סובסידיות באמצע שנה. אין חוק כזה שאומר את הדברים האלה בצורה מפורשת. ולמרות זאת, תחת המשפט המנהלי, מועלות כמה עילות
בעתירה, ויש כמה עילות שנדונות בפסק הדין, שכן, בית המשפט הוא זה שפיתח אותן, והוא זה שגם מכיל אותן על המקרה הזה ומפעיל אותן, והוא קובע שההחלטה הזאת היא החלטה שפוגעת בעקרונות של הסתמכות, שההחלטה הזאת היא החלטה לא סבירה, שההחלטה הזאת החלטה שפוגעת בהגינות. זאת אומרת, יש פה בהחלט ביקורת של הרשות השופטת, על פעולות של הרשות המבצעת, שממנה נובעת הקביעה, שההחלטה הזו של הרשות המבצעת היא החלטה שפוגעת בפרט, ולכן בנסיבות האלה ההחלטה הזאת היא לא חוקית. עכשיו אני מסכימה עם שוקי, בהקשר, בנקודה שהדיון סביב הגבלת עילת הסבירות, הוא במידה רבה דיון רטורי. כי העילות של המשפט המנהלי, הן מילות שבית המשפט כאמור מפתח אותן, ובית המשפט, דוקטרינות שבית המשפט מפתח אותן, ובית המשפט מכיל אותן, וזה טיבו של המשפט המנהלי שלנו. במשפט המנהלי שלנו, כמו במשפט המנהלי האנגלי, אין חוק עם רשימה סגורה של עילות שבית המשפט יכול להכיל. ולכן, בית המשפט יכול, לא, במקרה כזה, לא יכול, לא תעמוד לרשותו עילת הסבירות, אז הוא יכול להגיד שהאיזון בין השיקולים השונים היה איזון לא מידתי. לא תעמוד עילת הסבירות, אז הוא יכול להגיד שהרשות המנהלית לא נהגה בהגינות. עכשיו צריך להבין שכל הטענות שנטענות נגד סבירות, אפשר גם לטעון נגד העילות האחרות. זאת אומרת, אין פה באמת משהו שהוא ייחודי לעילת הסבירות, חוץ אולי מהכוח הרטורי שמי הוא בית המשפט שיגיד מה הוא סביר. את אותן טענות שנטענות נגד עילת הסבירות, אפשר גם לטעון נגד העילות האחרות. מי הם השופטים שיגידו מה סביר, ומי הם השופטים שיגידו מה זה מידתי, ומי הם השופטים שיגידו מה זה הוגן, ומי הם השופטים שיגידו איזה שיקולים הם שיקולים רלוונטיים. הטענות האלה הן כבר טענות שהולכות הרבה יותר רחוק. הן טענות שאומרות, אוקיי, אז בואו נבטל את המשפט המנהלי בכלל. אם השופטים לא יכולים להעריך פעולות של הרשות המנהלית, בואו נבטל את המשפט המנהלי בכלל, הרשות המנהלית יכולה לעשות מה שהיא רוצה, וזהו. ואז אנחנו נכנסים לדיון הרבה הרבה יותר משמעותי, של איזה הגנות אם בכלל יש לפרט מפני פעולות פוגעניות של הרשות המנהלית. אם מחר משרד הפנים מחליט משרד התחבורה, מחליט שהוא שולל לאנשים בני 75 ומעלה את הרישיון נהיגה, ככה, מחליט שהוא שולל. החלטה שמעכשיו שוללים לאנשים בני למעלה מ-75 את הרישיון נהיגה, בין אם הם רואים טוב, לא רואים טוב, בלי קשר למצב הבריאותי שלהם. אפשר לבוא ולהגיד, רגע, יש פה פגיעה בשוויון, כי זה לא נניח שוני רלוונטי. את אותם טענות שטוענים לגבי הסבירות, אפשר להעלות גם כאן, למה שדווקא בית המשפט יחליט איזה שוני הוא שוני רלוונטי, אולי משרד התחבורה יותר טוב יודע מה הוא שוני שוני רלוונטי, זאת אומרת, זה נכון שעילת הסבירות היא מבחינה רטורית נותנת יותר מרחב פעולה לבית המשפט, אבל ברמה העקרונית המהותית אפשר להעלות את אותם טענה, את אותה טענה בדיוק של למה שבית המשפט יחליט לגבי כל עילה אחרת, בין אם זה עילה מתחום המשפט המנהלי, ובין אם זאת עילה מתחום המשפט החוקתי, שבית המשפט עושה בשימוש. והתשובה שאנחנו נותנים, היא התשובה שבית המשפט מחליט, כי אין גוף אחר שמחליט. זאת התשובה. כי אם אנחנו חושבים שצריך להיות איזשהו גוף, שמגן על הפרט מפני שרירות ליבו של השלטון, שצריך להיות איזשהו גוף, שמגן על הפרט מפני החלטה פוגענית של השלטון, שהסמכות להחליט, מתי יש פגיעה בזכות אדם, לא יכולה להיות לרשות עצמה, כי אז אין שום משמעות לזכויות אדם. אם הרשות שפועלת היא גם הרשות שמחליטה האם נפגעה הזכות או לא, אז הגוף היחיד שיש הוא בית המשפט, אלא אם כן חבריי ועמיתיי מוכנים להציע גוף אחר שיכול לבצע את התפקיד הזה, שיכול לעשות את התפקיד הזה. עכשיו, האם בית המשפט תמיד מפעיל את שיקול הדעת שלו? בצורה טובה, בצורה שאני מסכימה איתו? התשובה היא לא. האם יש מקרים שאני חושבת שבית המשפט אמר שהחלטה שפעולה היא לא סבירה, למרות שלדעתי היא כן הייתה סבירה? יש מקרים כאלה. האם לדעתי יש מקרים שמהצד השני, בית משפט אמר שפעולה היא לא מפלה, למרות שלדעתי היא כן מפלה? התשובה היא כן. לדעתי יש לא מעט מקרים שבית המשפט נותן למדינה מרחב פעולה גדול מדי, בפגיעה בזכויות. אז מה? אז אני אציע לבטל את השיטה? האם לדעתי בית המשפט פירש בצורה נכונה את הזכות לכבוד האדם, לכבוד האדם כשאנחנו מדברים על זכויות חברתיות? התשובה היא לא, לדעתי הוא פירש את הזכות לכבוד בצורה צרה מדי. אז מה? אז הפתרון זה לצמצם את הסמכות של בית המשפט? איך זה יפתור את הבעיה?
זאת אומרת, עצם העובדה שאני חושבת שבית המשפט מהותית שגה בהכלה של מבחנים מסוימים ושל קריטריונים מסוימים, ולי יש המון מקרים שאני חושבת שבית המשפט שגה בהחלטות שלו, בסדר, שאני מבקרת את בית המשפט, שאני חושבת שבית המשפט קבע בצורה, החליט בצורה לא נכונה, מהו שוני רלוונטי, שבית המשפט החליט בצורה לא נכונה מה סביר, שבית המשפט החליט בצורה לא נכונה מה מידתי. יש לי אין סוף החלטות שאני מבקרת מבחינה מהותית את ההחלטה של בית המשפט. אבל יש הבדל בין לומר, לדעתי בית המשפט טעה פה, יישם את הכלל, יישם את הקריטריון בצורה שגויה, לבין לומר, אני חושבת שבגלל שאני חושבת שבית המשפט טעה פה ואני לא מקבלת את התוצאה, אני חושבת שלבית המשפט לא צריך בכלל, לא צריכה להיות בכלל את הסמכות להחליט בשאלה הזאת. כל פעם שאני חושבת שבית המשפט טעה, אני חושבת שמה שנגזר מכך זה שלבית המשפט לא צריכה להיות סמכות להכריע בשאלה הזאת, איזה מן מסקנה הזאת? אני יכולה לחשוב שלבית המשפט צריכה להיות סמכות לבצע ביקורת שיפוטית על פעולות של הרשות המבצעת. אני יכולה לחשוב שבית המשפט טעה במקרה כזה או במקרה אחר, או אולי אפילו בהרבה מקרים. בסדר? וזה לא שולל את העובדה שאני חושבת שהסמכות הזאת היא סמכות שיש לבית המשפט, סמכות קריטית של בית המשפט להגן על הפרט מפני, שוב, ניצול לרעה או פגיעות שעלולות להיגרם לו על ידי השלטון, וזה שהוא לא עושה את זה תמיד טוב, בוודאי שהוא לא עושה את זה תמיד טוב. לא חסרה לי ביקורת על בית המשפט, אבל שינויים הם שינויים שצריכים לתת מענה לבעיות אמיתיות. בסדר? אם אנחנו מאנישים את בית המשפט על טעויות או על שגיאות, על כך שהוא לא מתפקד בכל מיני אמצעים שלא מתקנים את הבעיות, אז מה עשינו? אני למשל חושבת שבית המשפט לא הגן כמו שצריך על זכויות חברתיות וכלכליות. לא נתן מענה מספיק טוב בתחום של זכויות כלכליות וחברתיות וכלכליות, לא קבע מה בעצם הסכום שנדרש למינימום לקיום אנושי, קבע מינימום, פירש את הזכות לקיום בכבוד בצורה מאוד מאוד מצמצמת, ואני חושבת שבית המשפט עשה עבודה לא טובה בתחום הזה. איך צמצום הסמכות של בית המשפט תתקן את הבעיה הזאת? איך הקביעה שבית המשפט לא יכול לבצע ביקורת שיפוטית על חקיקה, ולצמצם את הכוח שלו להכיל לביקורת שיפוטית על הרשות המבצעת, תיתן מענה לביקורת האמיתית והלגיטימית הזו שיש לי על בית המשפט. היא לא תיתן. זה להעניש את בית המשפט על זה שהוא לא תפקד טוב, אבל אין שום קורלציה בין הבעיה לבין הפתרון במקרה הזה. חוזרת אחורה, משפט אחרון ואני מסיימת, that being said, אני כמו שוקי, מכל הדברים שעל הפרק, הכי פחות מודאגת מהביטול של עילת הסבירות. מהסיבה שאני מסכימה עם שוקי, שוב, שוקי תראה כמה הסכמות, שאני חושבת שהיכולת לאכוף, בסדר, שבפועל, במציאות, המשמעות של ההחלטה הזאת, היא בעיקר הצהרתית. היא בעיקר להראות לבית המשפט, הנה, הנה, אנחנו לא נותן לך את הכוח שאנחנו, שאתה חושב שיש לך, אנחנו נגיד את המילה האחרונה, אנחנו לא, להסביר לשופטים מי מנהל פה את העניינים ומי קובע מה סביר ומה לא סביר, לבית המשפט יש שלל דוקטרינות אחרות שעומדות לרשותו במשפט המנהלי, שיכולות להחליף את הסבירות, אז זה לא יהיה לא סביר, זה יהיה לא מידתי, וזה לא יהיה לא סביר, זה יהיה לא הוגן, ויש שלל דוקטרינות אחרות, מבחינת הנפקות הפרקטית של זה, אני חושבת שזאת לא הצעה שהיא מאוד מסוכנת, היא לא רצויה, אבל היא לא מאוד מסוכנת, יש לה משמעות הצהרתית, של להראות לבית המשפט מי הבוס. תודה. תודה רבה, תמר. אנחנו עוברים כרגע לפרופסור מחייל קרייני מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. בבקשה, מחייל. ערב טוב לכולם. זאת לא פעם ראשונה שאני משתתף בסוג כזה של דיון, וכל פעם אני מופתע מחדש כמה אנחנו יכולים להסתכל על אותה מערכת משפטית, וכל אחד מאיתנו יוכל להגיע למסקנה בדיוק הפוכה, תוך שהוא והיא מתבוננים בדיוק על אותה תמונת מצב. אז כשנאמר כאן שבית המשפט עושה כל מה שבא לו,
או שהרשות השופטת פועלת בלי איזונים או בלי בלמים, כן, זה נראה לי בעיניים שלי אמירות מאוד תמוהות, אמירות גם לא מבוססות, ולפי ההשקפה שלי, כן, בית המשפט העליון עושה מעט מדי, עשה מעט מדי. בית המשפט העליון צריך יותר כוח, צריך לחזק את מגילת הזכויות בישראל, צריך למסד את הביקורת השיפוטית, להוסיף עוד עילות של ריסון, לא של בית המשפט, אלא של הרשות המבצעת שפועלת בלי ריסון, שפועלת ושולטת בכנסת שאמורה לאזן את מה שהרשות המבצעת עושה, אבל הרשות המבצעת היא ששולטת בכנסת, ונותר רק ערוץ אחד שיכול לאזן את שתי הרשויות. הם מדברים על איזונים ובלמים, שזה בעצם בית המשפט. בית, אני חושב שבעניינים המרכזיים שבהם בית המשפט היה צריך להתערב, ואולי לבלום את מה שעושה הרשות המבצעת, הוא בעצם ישר קו יותר מאשר בא והתעמת עם הרשות המבצעת. ואני רוצה לציין כאן מספר דוגמאות, ולהראות שאם יש סוג של תקווה שמשהו יעשה כדי לאזן, אז התקווה היחידה היא אולי באמצעות ההליך המנהלי והעתירה בפני בית המשפט העליון. ניקח את הנושא של דת ומדינה בישראל, כן. השליטה של הרשות המבצעת וגם הכנסת בענייני דת ומדינה. דין אישי ששולט בנו, והדין האישי הוא הדין הדתי. אנחנו כפופים למערכת של דת שאנחנו לא בהכרח בוחרים בה, והיא שולטת בנו בעניינים שקשורים לעניינים הפרטיים שלנו, מי אנחנו צריכים או אמורים להינשא, כיצד אנחנו צריכים לטפל בילדים שלנו, כיצד אנחנו אולי רוצים להתחתן לא במסגרת רגילה, ובואו נבדוק מה רצתה הכנסת לעשות, ומה רצתה הרשות המבצעת לעשות, ומה היה המפלט היחיד שאולי איזן את הכוח הזה, כן? מי הכיר בנישואים אזרחיים שנערכים מחוץ למדינה, הכנסת או הרשות המבצעת או בית המשפט העליון, כן? מי הכיר בנישואים בין בני זוג מאותו מין? כן, הכנסת או הרשות המבצעת או בית המשפט העליון. והם בודקים את כל ההלכות בעניין הזה. מי שיזן זה היה בעצם בית המשפט. זה לא היה לא הכנסת וזה לא היה הרשות המבצעת, זה היה בית המשפט. הם לא היה המפלט הזה, כן? מה היה המצב היום של אותם בני זוג, אולי מדתות שונות, אולי מאותה דת, אבל אינם חפצים במערכת השיפוט הדתית, הם לא היה בית המשפט. עכשיו, בנושא של כיבוש וזכויות מיעוטים, כן, בית המשפט יותר מאשר התעמת עם הרשות המבצעת, הוא בעצם ישר קו. ניקח את הנושא של הכיבוש וכל מה שמגיע מהשטחים. יש כאן מחסור. יש שם גירעון דמוקרטי, והוא לא נובע משום שבית המשפט מתערב יותר מדי, אלא משום שבית המשפט לא מתערב מספיק במה שהרשות המבצעת עושה שם. אין אפשרות לבחור בישראל, אין אפשרות להשפיע על המפקד הצבאי שהוא בעצם הריבון. אנשים מושפעים, חיים תחת כיבוש, והם לא יכולים להשפיע, כן? ואז באים ואומרים לנו שיש כאן דמוקרטיה ליברלית. אין דמוקרטיה ליברלית ששולטת באנשים, כשלאנשים האלה אין נתיב פוליטי שיכולים לבוא ולהשפיע על המשטר ששולט בהם. זה לא קיים, אין דבר כזה. ואתה שואל את הפוליטיקאים מהפה אל החוץ, באים ואומרים שזה שטחים במחלוקת, אבל מהפה פנימה אל תוך האזרחים בישראל, זאת ארץ ישראל השלמה. זה השטחים שלא נוותר עליהם לעולם. תשאלו את חברי הממשלה, מה הם אומרים בתוך הממשלה ולציבור בישראל. לא רוצים לפתור את הבעיה, רוצים למסד אותה.
כן? לקבע אותה. זאת לא דמוקרטיה, ואם יש אפשרות אולי, כן, להתעמת או לטעון נגד מה שהצבא עושה, מה שהממשלה עושה, כן, בתוך השטחים הכבושים, כן, זה יכול להיות אולי באמצעות בית המשפט העליון, ולא באמצעות שום נתיב אחר. אז מי יאזן? מי יעמוד לצד האדם הקטן, כן, אל מול הרשות המבצעת הדורסנית? ובאים ורוצים עוד להגביל את כוחו של בית המשפט, כן? נושא של מיעוטים בתוך ישראל, כן? כאן יש לי תמיהה, אני, כל פעם שאני בא ואני מנסה להציג את הבעיה מנקודת המבט שלי, אני מרגיש כאילו שאני באופסייד. כי הנה אני צריך לבוא ולהתגונן, או לגונן על מערכת משפט, שלא כל כך עזרה לי, והיא לא כל כך עוזרת לי במימוש הזכויות שלי שמגיעות לי, והן מגיעות לי כי אני בן אדם, ומגיעות לי זכויות בתור בן אדם, ולכן קוראים לזכויות האלה כזכויות אדם. כן, אז אפשר לקחת המון דוגמאות, אבל בואו ניקח כמה דוגמאות, כן? כמה זה ריאלי, כן, לקחת שטחי מדינה בגליל ולבקש לבנות מצפים ולייסד יישובים חדשים, וכמה זה ריאלי עוד לדבר באופן מפורש על יהוד הגליל, כן? אני חושב שזה סוג של מדיניות ממשלה, והמדיניות היא מוצהרת. מצד שני, כמה זה ריאלי, כן, לבנות יישוב ערבי, כן, בגוש דן על אדמת מדינה, כן, כמה זה ריאלי? זה סוג של הזיה משפטית במציאות שאנחנו קיים בה. זה לא קיים, זה לא אי אפשר אפילו לדבר על זה. זה לא דבר שיכול לפתוח שיחה בישראל, כן? ואז באים ואומרים לי, כן, צריך לבוא ולגונן על בית המשפט, אבל לגונן על בית המשפט מפני מי? מפני הרשות המבצעת שמתנהגת כפי שהיא מתנהגת. בית המשפט, מה יגיד לי? יגיד לי בקעדן שאני יכול אולי כן להתיישב בקציר, כדי אחר כך לבוא ולחוקק חוק, כן? שמבקש לבדוק את המתאם למרקם החברתי של היישוב, כן? כן, זה האיזון שעושה לבית המשפט. איזה איזון עושה לבית המשפט, כן? מתוך 500 יישובים שנכללו באזורי עדיפות, רק 4 יישובים ערבים היו בתוך הרשימה הזו. עד היום עדאלה מתדיינת, כן, עם הממשלה כדי לכלול יותר יישובים. עדאלה מגישה עתירה בגין ביזיון בית משפט נגד הממשלה שאינה מקיימת את ההחלטה של בית המשפט. זאת מציאות שבה אנחנו חיים, שבית המשפט לוקח לעצמו יותר מדי סמכויות. על מה אני צריך לגונן כאן? על בית משפט שלדעתי גם לא עושה מדי. הוא מצהיר הצהרות על השילוט בערים המעורבות, כשבית המשפט, כשהערבית עוד הייתה שפה שווה מבחינת מעמדה לשפה העברית, הוא מדבר על האחות הבחורה שהיא השפה העברית. מבחינת האות הכתובה, כן, זה לא היה קיים. זה אקטיביזם שיפוטי לדעתי, אבל זה אקטיביזם שיפוטי שבעצם מיישר קו עם ההגמוניה שקיימת במדינה. כן? בפרשת ירדור בית המשפט פוסל לרשימה מלרוץ לכנסת, מבלי שבכלל הייתה לו סמכות בחוק לעשות זאת. זה לא אקטיביזם שיפוטי, אבל זה לא מעורר את הרושם של אף אחד, כל עוד האקטיביזם הוא בצד של הממשלה. מפקיעים אדמות, נוכחים נפקדים. זה מה שעושה הרשות המבצע. ובית המשפט לא כל כך מגן, אז פה אני צריך לגונן על בית משפט שלא בדיוק מגן, ואני צריך עוד אולי לדון בשאלה אם להחליש אותו עוד, אם יש רשות שפועלת בלי איזונים ובלי בלמים, זאת הרשות המבצעת, זאת לא הרשות השופטת. הרשות השופטת לפחות מפרסמת את ההחלטות שלה, היא מנמקת את ההחלטות שלה, ובית זה לא רק השופט ברק, תמיד כן, היו שם בהרכב עוד שופטים נוספים, שגם הם כתבו פסקי דין, תמיד נטלים בברק עצמו
כן? היו שם עוד שופטים שהתווכחו, והיו גם שופטים שהם דווקא היו שמרניים ועשו שימוש בעילת הסבירות. אני חושב שמישאל חשין עשה את זה בתת אלוף בצבא ששוחרר, בוועדת השחרורים, שחרור מוקדם, הוא פסל את השחרור הזה כאי סבירות. נדמה לי שקראו לו דוטה, כן? אז אני לא מבין מה בדיוק העניין כאן. מסתכלים על אותה מערכת, ואני מתקשה, כן, לשמוע דוגמאות, כן? דוגמאות ספציפיות, כן? מה כל כך מעורר את חמתם של אלה שרוצים לבוא ולבטל את חוסר הסבירות? כאילו שבית המשפט התערב באופן דורסני, ביטל את החלטות החלטות הממשלה ברוב המכריע של המקרים. שמעתי סטטיסטיקה, היום זה 85%, בעבר זה היה 95%, שבית המשפט היה פשוט דוחה עתירות. אז על מה אנחנו מדברים? על איזה חוסר סבירות בית המשפט בא ומפעיל, ועל זאת התרעומת, ואני מוצא את עצמי בסוג של אופסייד, אני צריך לגונן, לפחות מבחינת זכויות המיעוטים, על מוסד שיותר מיישר קו עם הרשות המבצעת, מאשר הוא בא ומתעמת איתה. זה, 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 זה משהו שלדעתי הוא מבחינתי קצת גם לא כל כך נורמלי. שחיתות, כן? פוסלים את דרעי. פוסלים את דרעי מלשמש כשר, וזה מעורר את חמתה, כן? אבל פקיד במס הכנסה, שמורשע בעבירה פלילית של שנוגעת למיסים או לעבירה פלילית, לא יכול להתמנות. זה סביר שאם פקיד זוטר לא יכול להתמנות, נהג מונית צריך תעודת יושר, מורה בבית ספר צריך תעודת יושר. מאלה אנחנו נבקש שיעמדו בכל הדרישות האלו, אבל שרים שמופקדים על הקופה הציבורית, על האינטרס הציבורי, מהם אנחנו נפטור אותם מקיום אותן חובות. זה לא סביר באופן קיצוני. אני לא מבין את הטענה הזו. מה זה העם בחר? יש דברים שהעם לא יכול לבחור. יש דברים שהם מעבר לבחירת העם. הדוגמאות בהיסטוריה מלאות במקרים טרגיים שהעם בחר ועשה, ואחר כך היכו על חטא. כן? העם בארצות הברית רצה סגרגציה. מי ביטל את הסגרגציה? העם או בית המשפט? אני לא מבין את הטיעון הזה. הטיעון הזה גם מקומם. בוא ניקח את עילת הסבירות, ואני אשאל את כל אלה ששומעים, אני אתן להם מספר דוגמאות, והדוגמאות הן לא שלי. אני שמעתי אותם ממשפטנים אחרים, אבל הן כל כך פשוטות, שזה פשוט מקומם אפילו לבוא ולחשוב על מה העניין כאן. כן? אז הנה, מתכון לעוגה. המתכון לעוגה אומר לי שאני צריך לשים כפית אחת של מלח. כן? בא הפקיד ושם קילוגרם של מלח. כן? זה דבר שאנחנו רוצים לקיים. ניקח שיקול זר. כן? במתכון לעוגה יש את הכפית מלח, אבל אין כפית של שמן. אז הפקיד מכניס את הכפית של שמן, זה שיקול זר, זה פוסלים. אבל כשהוא שם לי קילוגרם של מלח, את זה אנחנו צריכים לקיים, כי אני לא יכול לבוא ולפסול את העילה הזו בחוסר סבירות. זה נראה לכם משהו הגיוני, על מה מתערב בית המשפט? מה עושה בית המשפט? אני לקוח, אני שם את כספי בידי עורך דין, עורך הדין מופקד על הכסף שלי, כמו השר שמופקד על הקופה הציבורית, על האינטרס הציבורי. כשאתה שם את הכסף שלך בידי עורך דין, אתה לא מצפה ממנו שינהג באופן סביר, כן? בכסף שלך, שישקיע אותו באופן סביר, כשהוא מופקד על הכסף שלך, ואם זה אנחנו מצפים, כן? אם זה מה שאנחנו מצפים מעורך הדין, אם זה מופרך לבוא ולצפות משר שמופקד על הקופה הציבורית, על האינטרס הציבורי, שר כשהוא נבחר לשר, כן? הוא לא בא כדי לשרת את הבוחרים שלו, הוא בא כדי לשרת את האינטרס הציבורי, ואם הוא לא מעוניין לשרת את האינטרס הציבורי, הוא לא צריך להיות שם, הוא צריך לפסול את עצמו. זה בלתי מתקבל על הדעת, שאדם מקבל אחריות על הציבור כולו, על הקופה הציבורית, ועוד אפשר לבוא ולהגיד,
אתה יכול לנהוג בחוסר סבירות. זה מה שאנחנו רוצים להגיד לפקידים הזוטרים, כך אנחנו מתחשבנים איתם, הם יכולים להתמנות עם עבירות פליליות, עם גיליון הרשאות. אז אני לא מבין מה מסעת נפשם, מה בדיוק מפריע, איזה מחסום או חסם עומד בידי, כן, אלה שרוצים לשלוט על המשילות, מה בדיוק בית המשפט מפריע להם לעשות? מה בדיוק הדוגמאות שלהם? על זה שנפסל שר, כן, שהורשע, כן, פעמיים בתיק פלילי, זה מסעת נפשם, אלה הם נציגי הציבור שרוצים לשלוט, לא מבחינת הציבור שלהם, אלא מבחינת הקופה הציבורית. זה מה שמפריע למשילות בישראל, אין עוד אנשים אחרים בלי גיליון הרשאות, ולכן נהג מונית אתה לא נותן לו רישיון לנהוג במונית, כן? אז מפקידים את ההגי בידי אנשים, זה מה שמפריע, זה הדבר שמפריע למשילות בישראל. אז אני מתקשה להבין, כן? חייל? כן, אני אסיים. תנו לי דוגמאות, מה בדיוק עומד כאן על הפרק? איזה סוג של החלטה קיבל בית המשפט שכל כך מקוממת את אלה שרוצים לבטל את החלטת חוסר הסבירות? אני מצד שני יכול לתת לך שורה של החלטות שמקוממות אותי, כן? שבית המשפט לא התערב ולא עשה מספיק, והשאיר את האזרח הקטן, כן? בן ערובה ובת ערובה בידי הסמכויות, כן? שהן לא דמוקרטיות בעליל. תודה. תודה מחייל. אנחנו עכשיו נפתח סבב של שאלות מהדיקנים שלנו. אלעד, אתה רוצה להתחיל? כן, בשמחה, תודה. בבקשה. אני אקצר, אני מאוד התחברתי לדברים שתמר אמרה על העניין שבמידה רבה העניין הוא רטורי. הרי כולנו יודעים שאפשר למצוא פסקי דין עם רטוריקה מאוד שמרנית, אבל בפועל להתערב, וגם להפך שהרטוריקה היא מאוד אקטיביסטית, אבל בסוף לא להתערב. אז באמת יש פה הרבה עניין של רטוריקה, אני חושב שגם במובן מסוים זה מה שיוצר את הרגש, שנלווה לכל העניין הזה, וזו הרטוריקה. אז רציתי לשאול את מיכאל ואת שוקי, לעניין הזה, האם אתם גם חושבים שזה עניין שהוא רטורי בעיקרו, ועם כל מה שנלווה, המשמעות של העניין הזה, או שיש לזה גם השלכות מעשיות מעבר? ובהמשך לזה, שאלה נוספת, האם צריך לעשות הפרדה בין הביקורת על הממשלה לבין ביקורת על רשויות אחרות, רשויות מנהליות אחרות, אולי אפשר למצוא איזושהי הבחנה בהיבט הזה. תודה אלעד. עמיחי? תודה. כשאתה מדבר עם, או איך שזה נראה בציבור, אז גם שוקי אמר וגם תמר אמרה, שאולי עילת הסבירות זה החלק הכי פחות מטריד מבחינת אמר, מבחינת הרפורמה המוצעת, וגם שוקי אמר, מבחינתו זה הפחות חשוב, אם ישנו את השופטים, אז זה ישתנה. אז זה מהצד כאילו של הניתוח האקדמי, המשפטי, מאיזשהו מבט מלמעלה. מצד שני, כשאתה מדבר עם אנשים שמתעסקים בזה, היועצים המשפטיים ואנשים שנמצאים ברשויות המדינה, משני הצדדים, כן, גם הפקידים, גם השרים, גם הייעוץ המשפטי, זה נראה להם עניין קריטי, במובן הזה, וזה מתחבר לדיון שהיה לנו באחד המפגשים הקודמים, בעניין היועצים המשפטיים, שזה בעצם כלי עבודה מרכזי. גם לשאלה של מיכאיל, תראו לי את המקרים, אני חושב שאחד מהדברים המרכזיים בעילת הסבירות, כמו בעניין הייעוץ המשפטי, זה שהדברים לא מגיעים. זה הנקודה המרכזית, שהחלק גדול מהדברים נחסמים עוד לפני שהם מגיעים, כי יש ייעוץ משפטי ויש איזושהי מחשבה ויש קדם בגעצים, יש כל מיני מנגנונים שבאמצעים האלה של העולם שמחוץ לבית המשפט,
שמה הם מתנהלים. ואני תמיד, אנחנו, כשאנחנו מלמדים משפטים, אנחנו מלמדים פסקי דין. וזה כמובן טעות, כי אנחנו מלמדים את הכישלונות של המערכת, לא את ההצלחות של המערכת. תיקים של משפט ציבורי, אגב, גם בדיני חוזים. כשאתה מלמד דיני חוזים לפי פסק דין שהגיע להחלטה, אז זה החוזה שנכשל, לא החוזה שהצליח. אז אתה לא יודע מה צריך לעשות בחוזה שהצליח, כי אתה מדבר על החוזה שנכשל. השאלה היא, אני חושב שמה שמטריד את הפוליטיקה מצד אחד, ואת המתנגדים מצד שני, אולי זה הערה ולא שאלה, אבל מן הסתם יש לכם מחשבות על זה, זה לא כל כך הפסקי דין, באמת יש מעט מקרים, והמקרה של השר דרעי הוא באמת איזשהו מקרה יוצא דופן, אבל כמה כאלה יש חוץ מדרעי? הרי זה תיקים שכולם דרעי, כן? זה דרעי ודרעי, זה ה... זה, זה, זה העניינים. כמה, העולם הזה, העולם הזה של המנהל, לא של המשפט המנהלי, אלא של המנהל, מה יקרה אם תוציא ממנו את הרעיון הזה שצריך להתנהל ברציונליות? אולי זה טוב, אני לא יודע, אולי שוקי אומר, זה בסדר, שהנבחרי ציבור ילכו לבחירות, ושם הבוחר יחליט לגבי הדברים, אז בסדר, אבל... אני חושב שבהקשר הזה צריך יותר, יותר מאשר לבית המשפט לחשוב על העולם של הבירוקרטיה בהקשר הזה. יובל, בבקשה. אני גם מנצל את הזמן גם כדי להגיד, לשאול שאלות, וגם אני אחר כך אציג לכם חלק מהשאלות שיש פה, שיש פה גם חלק מההערות, אני כנראה את לימדת ממש היום, תמר, יש פה לא מעט הערות שמשפחות אותך, ושזכו ללמוד תחתייך, זה לא קשור לרפורמה המשפטית, ואני יכול להבטיח לסטודנטים... או שהם זוכרים משיעורים קודמים, יובל, לא בטוח שזה... לא, לא, זהו, אני רק אגיד שגם אם תהיה רפורמה משפטית, תמר תמשיך ללמד, אני חושב, באותו אופן. אבל אי אפשר לדעת, אני יודע שהיום גם יצאה עצומה של אוכלי הפרק, שאם המהפכה תעבור, הפרק ישתנה, אז אני לא יודע, אולי גם תמר תשתנה. טוב, עד כאן בדיחות. אז אני רק אגיד ככה, אני רוצה לשאול אותך, מיכאיל, האם אתה לא רואה הבדל, האם באמת אתה לא רואה הבדל בין נהג מונית לבין ראש ממשלה? זאת אומרת, בין הדרישה לתעודת יושר פה לפה, כי אתה מציג את זה כאילו מקל וחומר, אבל בעיניי זה בדיוק הפוך. בין נהג מונית, במורה, במרצה, בכל מיני כאלו, אתה פוגע רק בו, בעיסוק שלו. שזה חמוק שלעצמו, כשזה רק חשד, אבל בעיניי זה נסבל וזה ראוי. כשאתה פוגע בראש ממשלה או בשר, אתה פוגע בעצם באינטרס הציבור לבחור, זה סיפור יותר מורכב. אז זאת השאלה למיכאיל, לגבי התקיפה שלך משמאל, זה גם למיכאיל, אם זה המצב, אז האם אתה לא רואה בזה עוד הוכחה לכישלון של בית המשפט להגן על מיעוטים, אז עוד פעם אולי זה טיעון תקף, סליחה, טיעון ריק, כי אנחנו רואים שהוא לא יהיה, וזה מוביל אותי לשאלות שיש פה. שיש פה לכל מיני, אני עובר, האמת שרובם, אני לא יודע אם סטודנטים או לא, שבעצם כולם אפשר לכנס אותם תחת השאלה, מי ישמור על השומרים, רגע, אני נכנס. אז כמו שאמרנו, אם לא צריכו לשמור על הפלסטינאים, יש פה שאלות, אם אתם רואים איפה היה, בגדול, השאלות שאומרות, בית המשפט העליון לא היה כשביקשו להגן על שומרי הכשרות שמושפזים בבתי חולים, על חרדיות שמוננות ללמוד בהפרדה, יש פה כמה שאלות על הקורונה, על אלה שלא רצו להתחסן, בית המשפט העליון לא הגן עליהם, גם על ההתנתקות, אז האם בעצם זה לא שבית המשפט העליון הוא לא מגן על, הוא מגן על מיעוטים, הוא מגן על המיעוטי, על המיעוט שדומה לו, זה סך השאלות, כולכם יכולים להתייחס אליהם. שאלה נוספת זה, לא יודע כמה, למה זה קשור לסבירות, אבל שואל פה שואל משתתף או משתתפת, מדוע שלא יקימו גוף נפרד לבחירת, גוף נפרד לבחירת השופטים, כדי למתן את ניגוד העניינים בין השופטים לבין עצמם. לגבי סבירות, כותב לנו, יש פה שאלה לגבי המעונות שהזכרת, תמר, זה מיועד אלייך, בהינתן שהמדינה בגרעון ולא יכולה לממן מעונות, אז האם את חושבת שההחלטה של בית המשפט אינה חכמה, כי אין לה שום אחריות על התוצאות, ולכי תדעי מה ייפגע בעקבות זה. יש פה שאלה, אשמח שהפרופסור קריאני יסביר לנו איך הוא תופס את המדינה היהודית, וכן, למה זה נשמע הגיוני שגוף בלתי נבחר יגן מפני רשות בלתי נבחרת, ולא שגוף נבחר דווקא יגן על המיעוט.
ודניאל שמואלי פה מציין לנו כל מיני דוגמאות למה שבעצם מי הגן על הסגרזציה, פרשת מיזורי, פרשת ליטל רוק ארקנסו, ואני מצטרף בזה גם אליך מיכאל, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה האמריקאית, בית המשפט העליון הוא ממש לא זה שהגן על המיעוטים, אלא אני יכולתי לתת בדיוק דוגמה, נתת דוגמאות לצד אחד, אני יכול לתת דוגמאות לצד שני, שאתה מכיר היטב, כי בין השאר אתה לימדת אותי, כמו דרד סקוט, אז בדרד סקוט נגד סנפורד, בית המשפט העליון הוא זה שביטל חוק שבעצם ביטל עבדות, וגם על בראון, 54, וזה שוקי יודע גם, אוהב תמיד להשתמש, אני גונב לך את זה שוקי, בראון, אני לא בין אלה בין המלומדים שאומרים בראון דינט מטר, זה בראון בעצם לא שינה כלום, אבל אם אנחנו כנים, כי הוא שינה כל מיני דברים, וכולנו קראנו את התקווה החלולה, ואני לא חושב שהיא נכונה. אבל, אסם, אני מיד קורא את התגובה שלך, אבל האם אתה לא חושב שבעצם מי שבסוף שינה אחרי הכל, כי בית המשפט ירד מהעץ בבראון, שהוא אמר אינו דלברית ספיד בכל המהירות האפשרית, מי שבסוף שינה זה המחוקק ב-64, וגם אז לקח הרבה זמן, עד שבכלל זה באמת השתנה, 72-73, שאלה כללית, טוב, זה משהו, יש פה שאלה של מרדכי פוגל לגבי למה יש יחס של 2-1 לטובת מתנגדי הרפורמה, אני לא בטוח שזה אגב נכון, זה קודם כל משמח אותי שזה ככה, אני בכלל לא בטוח שזה נכון, לא בטוח שמיכאל הוא מתנגד הרפורמה, לא בטוח שתמר תומכת, תמר יותר תומכת ומתנגדת, שוקי יותר תומך זה, לא בטוח שמיכאל זה, ומי הגן על הילדות המזרחיות שמנעו מהם ללמוד בבית ספר אשכנזים, לא בית המשפט, טוב נראה לי שזה השאלות, אני עוד צריך להקריא לכם מערה אחת, יש פה שאלות לגבי מה שקרה בזמן כל בלשכת עורכי הדין, אז חברים אני חושב שגם אלה מאיתנו שמתנגדים לעילת הסבירות, ואני אחד מהם יסכימו שזה לא סביר, זה לא קשור, זה גם בעילת הסבירות הכי מקורית, היו אומרים שזה לא סביר, והערה נוספת אני אתן בסוף, בסדר הלאה? יש פה הערה של הסדר. כן, בסדר. אוקיי, אני בבקשה רוצה, לפני שאני מעבירה לתגובת החברים פה, לתמר, שוקי ומחיל, אני מבקשת ואני רוצה לעורר פה שתי שאלות, בהמשך למה שאמרה תמר ומחיל. המקום שהוא, ששוכחים כאילו לא, הוא לא ממש חלק מהשיח בנושא הרפורמה, שזה השטחים, הגדה המערבית ועזה. ואני רוצה להתחבר למה שתמר אמרה לנו, שהיא לא כל כך מודאגת, אני מבחינתי כביכול שרוצים לבטל סבירות, משום שיש גברת אחרת שנקראת מידתיות. אני רוצה בבקשה שאנחנו נחשוב על שני דברים. בגדה המערבית ובעזה, המחוקק שם זה בעצם המפקד הצבאי. כן, הוא המחוקק והוא בעצם גם הצבא והממשלה הם המבצעים. הביקורת השיפוטית היחידה שעד היום הוכיחה שאין לה באמת, היא לא עצרה, בית המשפט העליון לא עצר את העוולות שנגרמו ונגרמים בשטחים, הריסות בתים, הפקעת קרקעות, פגיעה מבחינת המשפט הבינלאומי ההומניטרי, בית המשפט העליון לא בעצם חסם, לא מנע, ולא נתן effective remedy, לא נתן סעד אפקטיבי. השאלה שאני רוצה לעורר שתי שאלות, אחת היא שאנחנו צריכים לחשוב עליה, אם אנחנו באים ואומרים שעילת הסבירות מבוטלת, מבחינת המשפט הבינלאומי ההומניטרי שחל בשטחים, הסבירות והמידתיות הם מאוד דומים, הם חלק מהמבחנים שקיימים בדין הבינלאומי ההומניטרי, וגם בדיני זכויות אדם הבינלאומיים. מה זה אומר? אם אנחנו באים ובעצם מעיינים את מבחן הסבירות, זה אומר שבית המשפט לא יזדקק בכלל לבחון את הפעולה של מפקד צבאי לפי אמות המידה של המשפט הבינלאומי ההומניטרי, ולדעתי זה מעורר את השאלה שאנחנו חייבים לחשוב עליה, האם זה הופך את הכיבוש כלא חוקי כשלעצמו, כן? ולא נשכח שהנושא הזה, שאלת חוקיות הכיבוש, עכשיו היא עוברת לבית הדין הבינלאומי לצדק בהאג, והצד השני של הטענה, או המשך לטענה, או לשאלה שאני מבקשת לעורר פה, שברגע שאנחנו מבטלים את הסבירות, אנחנו בעצם מעיינים טוטלית את היכולת של תושבי השטחים הכבושים
לבקש איזשהו סעד מבית המשפט, ומבחינת המשפט הבינלאומי, זה לעיין את הזכות הגישה להרכאות ול-effective remedy ולסעד אפקטיבי, וזה אומר שמדינת ישראל is unable or unwilling, במובן עיקרון המשלימות של בית הדין הבינלאומי בהג, ברגע שאנחנו מבטלים את זה, בעצם אנחנו באים, מדינת ישראל באה ואומרת שהיא unable and unwilling בעצם לטפל, לתת סעד, וזה אומר, וגם עשו לנו לשכוח שהנושא הזה הוא כן בסמכות בית הדין הבינלאומי בהג, שקנה סמכות שיפוט על מה שקורה, אז צריך לחשוב על הדברים האלה, משום שזה משהו שהוא, אנחנו נוטים, לא לחשוב על הדברים האלה, אבל הם בהחלט קיימים, בועטים ומתנהלים בעולם. תודה, ועכשיו אני אתן את הזכות התגובה לחברים. שוקי, אתה רוצה להגיב, לענות? חמש דקות, שבע דקות לכל מגיב, בבקשה. אבל אני חושב ש... טוב, בסדר, אני חושב שאני כן צריך לקבל יותר, כי... אוקיי. כי כולם מדברים רק על הכיבוש, ואני חשבתי שזה כנס על הסבירות. אוקיי. אבל כנראה שאתם מבינים טוב מאוד למה זה קשור. עכשיו, אתם רוצים לדבר על הכיבוש, נדבר על הכיבוש, עזה נשלטת על ידי חמאס, ג'נין נשלטת על ידי גובה עריות, אתם רוצים שהדיון יהיה דיון פוליטי, אתם רוצים שהדיון יהיה דיון צבאי, אז נעשה את זה דיון צבאי, אבל אם אתם רוצים שזה יהיה דיון משפטי, לא, אפשר, לא, אני לא מבין על מה, אני לא מבין כאילו על מה הדיון. אנחנו מדברים רגע, אתם רוצים לדבר, אתם טוענים שיש כיבוש, אז בבקשה, בואו נעשה כנס על הכיבוש ונדבר איך אפשר לסיים את הכיבוש, איך אפשר באמת להידבר עם החמאס, שזה שומר זכויות, אחד משומרי הזכויות הגדולים ביותר שיש כאן באזור, אולי גם עם איזה, אני לא רוצה ללכת לשיח כזה פופוליסטי, אבל אתם מביאים את הזה, אבל אני אחזיר את זה לעניין המשפטי, דבר ראשון, לגבי פסיקת המעונות, מה שעלה אצלכם, פסיקת המעונות של האברכים, אז מעניין שהחרדים, תמר, לא שמים לב שבית המשפט מטיב עמם, והם לא כל כך אוהבים את ההגנה האדירה שלו על הזכויות שלהם. הם כנראה מרגישים שגם הפסיקה הזאת היא איזושהי פסיקה מהשפה ולחוץ, ויש בעיות, אם היינו רק עושים כנס על הפסיקה הזאת, היינו יכולים כבר גם לדון בפסיקה הזאת. לגבי ירדור, מה שמיכאל הזכיר, אני מסכים איתך מיכאל שזה טעות בירדור, דעת הרוב בירדור היא טעות, זו הייתה טעות לפסול את ירדור. חיים כהן, יש לו שם את העמדה העליונה, והעמדה שהיא עם היד על העליונה, בלי חוק אי אפשר לשלול פה זכויות יסוד של אנשים, וזה עוד פעם דבר שאנחנו צריכים לזכור, מי שכאן, בניגוד להרבה פעמים שנראה כאילו מי פוגע בזכויות של האזרח הקטן, הרבה פעמים מי שפוגע בזכויות של האזרח הקטן זה בתי משפט, מי אישר חיפושים, מי מאשר חיפושים, מי מאשר כל מיני דברים, תרגילי חקירה, ומי מאשר הכנסת רוגלות בלי חקיקה, מי בסופו של דבר, איזה דוקטרינות יש כאן, האם באמת יש כאן הגנה במשפט הפלילי, הגנה על זכויות האזרח הקטן, כשהוא נמצא מול המערכת, באמת יש כאן או אין כאן? לגבי ההבדל, ראיתי שם איזה משהו שכתבו לגבי הסבירות, לגבי אולי נבטל את זה בתחומים אחרים. תראו, כל אחד מאיתנו מבין, שכאשר אומרים, סע ב-50 קמ"ש, 50 קמ"ש, אני יודע מה זה אומר. אני יודע, אני מסתכל על המחוג של האוטו, כשהוא מגיע לך, אני יכול לדחוץ על כפתור שיגביל את הנסיעה ל-50 קמ"ש. אין, היום זה מאוד קל לעבור, לכן יש הבדל, תמר, בין כללים, הכללים של אי אפשר לפגוע בחוק, לפגוע בזכויות בלי חוק, כללים של סמכויות עזר, כללים של, כל הכללים של המשפט המנהלי, רובם זכות טיעון, ניגוד עניינים, הרבה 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 היה בצורת כללים ולא בצורת עקרונות, וכנראה שיש הבדל, כי סבירות זה באמת פחות מנחה ופחות מאפשר לנו, אז עוד פעם, אני לא אומר שלא צריך עקרונות, צריך אותם, אבל צריך שהם יהיו במידה, אי אפשר כזאת עילה שפשוט מאפשרת לך לטוס מעל הכל
ולהגיד זה לא סביר, זה לא סביר, או לעתור על כל דבר. והדבר הזה של 85% דוחי עתירות, עוד פעם, או 95% דוחי עתירות, זה לא עושה רושם כבר עלינו, כי אנחנו כולנו מבינים, וגם הזכירו את זה כאן בשאלות, כולנו מבינים שבעצם ההשפעה של בגץ, עמיחי הזכיר את זה, ההשפעה של בגץ זה רוח בגץ מרחפת על פני הארץ, זה לא רק מה שמתערבים בפועל, מספיק שאני יכול להגיד לך, אני אקח אותך לבגץ, זה כשלעצמו יש לזה אפקט, ובנוסף גם כשבית המשפט אתה מגיע לבגץ, אז שם מופעלים עליך כל מיני לחצים, והדברים שם לא סתם אנשים מרגישים שזה דבר שהוא חשוב. מה הקשר באמת לפקיד מס הכנסה? מה פקיד מס הכנסה נבחר על ידי הציבור? דרי נבחר על ידי הציבור, נתניהו נבחר על ידי הציבור. הנה נתניהו עכשיו היועצת המשפטית בעצם מחזיקה את חרב הנבצרות מעליו. אולי תגיד מחר שזה לא סביר שהוא עושה ככה, לא סביר שהוא עושה ככה. מה סביר? זה ברור שהיא הדבר היחידי שבעצם מונע מאיתנו איזשהו פול, זה עוד פעם, אין כאן איזשהו כלל משפטי שמונע ממנה לבחר בבוקר להוציא אותו לנבצרות. נקודה נוספת זה שאתה אמרת שבגץ, מיכאל, עוד פעם, אמרת בגץ נתון לאיזונים ובלמים. אני לא מבין מה זה איזונים ובלמים, אני מבין ככה, אוקיי? תסביר לי את זה בדברים האלה. בית המשפט יכול לבטל החלטת ממשלה, יכול לבטל תחתות צרים, יכול לבטל תחתות החלטות של פקידים, זה אני מבין, בגץ בולם את הממשלה ואת הכנסת, ואת הכנסת הוא יכול לבטל חוקים, אז עוד פעם, זה בלימה ואיזון, אוקיי? מה הבלימה והאיזון של בית המשפט? איזה מגבלות הוא קבע? אם הממשלה, הרי בארצות הברית, האיזונים והבלמים, זה אומר שבעצם אני יכול למנות שופטים, זה האיזון, זה האיזון של הזרועות הפוליטיות על בית המשפט. זה לא איזון שמיד ממנים את השופטים, אז מיד כל בית המשפט מתחלף, לא. זה ייקח שנים לשנות את הכיוון של בית המשפט קדימה. אז ככה זה עובד האיזונים והבלמים. אם אתה, יש לך יכולת, לבית המשפט אני מדבר, יש יכולת לבוא ולפסול גם החלטות מנהליות, גם החלטות של ממשלה, גם בעצם חוקים של הכנסת, איך בעצם יש לבית המשפט איזונים. לגבי 15 ג', זה לא מדויק, יש לי 60 עמודים שבה אני מצטט את כל ההתפתחות של הפסיקה לגבי סעד למען הצדק, זה לא הופעל ככה, וזה לא הפרשנות הנכונה של 15 ג', ועובדה שזה לא שיחק תפקיד גדול מאוד אצל ברק שהוא ביצע את כל המהפכות שלו, ורק לגבי המתכון, זה אני חייב, תראה, בסיינפלד יש את הפרק הזה, שקריימר שם הוגה את הרעיון של make your own pizza, אז מיכאל, תראה, אני מבין שאתה רוצה פיצה אחרת, אבל העם הכין את הפיצה, זה הפיצה של העם, זה לא, זה הרצון שלו, בא לידי ביטוי בזה, אז אתה לא טעים לך, פיצה עם מלפונים, בשבילך זה לא פיצה, אבל אם זה מה שהעם רוצה, אז זה מה שהוא יאכל, זה הבעיה עם הדמוקרטיה, הדמוקרטיה מאוד מפריעה לנו, במיוחד לאנשים שהם משכילים, שהאנשים האלה, השכבות למטה, הם בוחרים את כל מיני את האנשים האלה שלא מוצחים בעינינו, הם לא נראים כמונו, הם לא משכילים כמונו, הם לא תיאורים כמונו, הם לא כמובן תהורים כמו שזה, אבל עוד פעם, זה הנבחרים שלנו, זה פני העם. עדיין לא מצאו איזושהי שיטה אחרת חוץ מבחירות שהיא תהיה טובה. כל שיטה אחרת פשוט מחפיפה אותך לשלטון של המיעוט ושלטון של המעטים. והנקודה שוקי? כן, טוב. כן. בסדר? אתה רוצה להגיד עוד משהו אחרון? Go ahead. זה בסדר, נשמור אחר כך, אם יהיה. בסדר. תודה, שוקי. תמר, בבקשה? כן, וואי, היו מלא שאלות. אז קודם כל, יובל, תודה שנחלצת
להגן על כבודנו ולהגיד, לא ברור מי מתנגד ומי תומך ומי זה, אבל אני מתנגדת, הנה. אני אומרת את זה בצורה הכי מפורשת שיש, מתנגדת מאוד, אפילו. אבל בכל זאת תגידי, שלמרות הבונטון שעכשיו זה קץ הזה וזה, גם אם תעבור רפורמה, תמשיך ללמד אותם, בסדר? כי זה... איזו שאלה, מה זה קשור? לא, שמענו שזה מתנגדת, אין שום, זה בכלל לא שאלה, בוודאי. היום קראנו שהרפורמה הולכת להשפיע על המדבור. איזו שאלה, אבל אני רוצה לענות לכמה דברים. רק שם הקורס אולי ישתנה. היסטוריה של המשפט, סתם. אני רוצה להגיד כמה דברים. בתשובה, אני לא יכולה לענות להכל במסגרת הזמן, וגם דיברתם על פיצות, ויש פה בטח אנשים שכבר רעבים לארוחת ערב, כי זאת השעה. ואני אתחיל, עמיחי, מהשאלה שלך. ואני חושבת שזאת נקודה טובה, כי אנחנו יודעים שחלק מהעבודה שהמושג סבירות עושה בעולם המשפט, הוא לא רק בבית משפט. זאת אומרת, עצם העובדה שיש לנו קריטריון כזה של סבירות, מאפשר ליועצים משפטיים להגיד נניח לשרים, אנחנו לא יכולים לעשות את הפעולה הזאת, כי בית משפט יקבע שזה לא סביר. או אנחנו לא יכולים לקבוע את התנאים האלה במכרז, כי התנאים האלה, בית משפט עשוי לקבוע שהם תנאים לא סבירים. אין לנו איך להצדיק את זה כתנאים שהם תנאים סבירים. ואני חושבת שאלף, אני חושבת שזה נכון, ואני חושבת שאם זה נכון, זה רק מעיד על כך שסבירות זה כנראה לא מושג עמום, כמו שמציגים, שאי אפשר אף פעם לדעת מה בית המשפט יעשה. כי אם זה היה נכון, אז סבירות לא היה, המושג סבירות לא יכול היה לעשות את העבודה הזאת. זאת אומרת, עצם זה שיש שיח סביב המושג, ושיש פעולות מסוימות שבדיון פנימי, לפני שמגיעים לבית משפט, אומרים, אוקיי, זה לא יעבור, כי זה יקבע לא סביר, זה אומר שאנחנו כנראה כן יכולים לדעת מה סביר ומה לא סביר. זה לא נכון שזה מושג שאין לו שום תוכן, וכל פעם יושבים שופטים ומחליטים משל לעצמם, כי אז המושג הזה לא יכול היה לשמש כאמת מידה. זאת אומרת, עצם העובדה, ונתת תיאור עובדתי, ואנחנו אומרים, אנחנו יודעים שכעניין עובדתי זה משמש כאמת מידה, אז כנראה שזה מוצג שלפחות לאורך השנים, כן יצר איזושהי רמה של ודאות, שאנחנו יכולים להגיד על דבר מסוים, לא שווה ללכת על זה, כי בית משפט יקבע שזה לא סביר. ולכן זה מעיד שזה מונח שהוא לא ודאי, עמום, רק לפי איך שהשופט קם בבוקר ומתחשק לו לפסוק, וכן הלאה. עכשיו, צריך, כשאמרתי שלבתי המשפט, יש דוקטרינות אלטרנטיביות, כדי הם יכולים לפתח כלים אחרים, הם כדי לטפל בבעיות שהסבירות טיפלה בהם. הנקודה החשובה פה, וזה אולי לא אמרתי קודם, זה שהתהליך הזה הוא דבר שיקח זמן. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים, אוקיי, עכשיו בית המשפט מפתח את דוקטרינת ההגינות, או מפתח את דוקטרינת המידתיות בצורה נפרדת, כעומדת על רגליה היא במנותק משאלת הסבירות, אז עד שבית המשפט יקבע קריטריונים מעמיקים יותר, קריטריונים נוספים, יפתח את דוקטרינות חדשות באופן שיחליף את הסבירות, זה ייקח זמן. ובזמן הזה באמת תהיה אי-ודאות לגבי מה נכנס לקריטריונים האלה או לא. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו, זאת אומרת, זה לא נכון שאין לזה משמעות בכלל, כי עד שבית המשפט יפתח את הדוקטרינות החדשות, ועד שאנחנו נדע, הוא יפתח יותר דוקטרינות קיימות, ועד שאנחנו נדע מהם הדוקטרינות האלה, ומהם הכללים החדשים, ומה נכנס לבגן, ועד שזה ילך לבק אופיס, לדיונים וכן הלאה, בוודאי תהיה תקופה של אי-ודאות, שאנחנו בעצם לא יודעים מהם הכללים. אי-ודאות כזאת מבחינתי היא דבר לא טוב. עכשיו שוב, אנחנו כל הזמן חוזרים פה השאלות, אבל מי מגביל את בית המשפט? והתשובה היא כזו, מבחינת כוח הביצוע של הרשות המחוקקת והרשות המבצעת, והכוח שלהם לפגוע בפרט, הוא הרבה יותר חזק מאשר הכוח של בית המשפט. זה עובדתית, זה תיאורית נכון. נתתם פה המון דוגמאות נכונות, שבית המשפט לא הגן מספיק זכויות, על מספיק, איפה בית המשפט היה בקורונה, איפה בית המשפט נראה בהתנתקות, איפה בית המשפט, בכל הדוגמאות האלה, הטענה שלכם לא הייתה שבית המשפט פגע, אלא שבית המשפט לא הגן מספיק על הפרט, מפני פגיעות של השלטון. יש דוגמאות שבית המשפט פגע, אבל הן ספורות. רוב הדוגמאות האלה שאתם נותנים כדי להראות שבית המשפט היה לא בסדר, הן דוגמאות שאומרות איפה בית המשפט היה, למה בית המשפט לא היה יותר אקטיבי בהגנה על הפרט מפני פגיעות של השלטון.
איך הרפורמה הזאת תתקן את זה? איך לקחת מבית משפט כלים, במקרה הזה את הסבירות נניח, ולגרום לו לעבוד יותר קשה, איך לקחת מבית משפט כלים, ייתן מענה לאותן דוגמאות שנתתם, שבהם בית המשפט לא היה מספיק אקטיבי. אני מקבלת את התיאור של הבעיה, של להגיד בית המשפט לא, יש דוגמאות מקרים שבהם בית המשפט היה צריך להגן יותר, אבל אין פה שום הלימה בין הבעיה לבין הפתרון. מי שפגע בדוגמאות האלה, היו הרשויות שהרפורמה רוצה לחזק ולתת להם כוח ללא גבולות. מי שפגע בפרט בכל הדוגמאות האלה, בקורונה, בהתנתקות וכן הלאה, זה הרשות המחוקקת והרשות המבטאת. הם הפגיעה. הטענה היא שבית המשפט לא הגן מספיק. איך הרפורמה הזאת תשפר מצב כזה בדוגמאות האלה? איך היא תשפר את האיזון? היא רק לוקחת כלים מבית המשפט ונותנת עוד כוח לרשות המחוקקת ולרשות המבצעת. לגבי השאלה של הלאה, אני אגיד שאני לא בטוחה שאני מקבלת את הניתוח הזה, אני חושבת שהניתוח הזה, זה כעניין של ניתוח משפטי, לדעתי הלאה. אני מבינה את החשש, ואני חושבת שהניתוח הוא לא נכון, אני חושבת שהתחולה, התחולה של דיני הכיבוש, התחולה מכוח מסגרת משפטית, מסגרת נורמטיבית של המשפט הבינלאומי, ולכן אני לא משוכנעת שכל השינויים האלה בכלל רלוונטיים למסגרת הנורמטיבית של המשפט הבינלאומי, ולבחינת שיקול דעת של המפקד הצבאי תחת מסגרת נורמטיבית של משפט בינלאומי. לצורך העניין, זה כמו שכל הדיון הזה הוא בעיניי, אני לא בטוחה, הוא לא רלוונטי למקומות שבהם המחוקק בעצמו, החוק בעצמו קובע אמת מידה של סבירות. בסדר, נניח בחוק ביטוח בריאות ממלכתי, כתוב שלפרט, לאזרח יש זכות לקבל שירותי בריאות במרחק וזמן סבירים. אז שמה החוק אומר סביר, בית המשפט יקבע מה זה סביר, ולפחות למיטב הבנתי, כל הדיון הזה הוא לא רלוונטי למקומות שבהם החוק בעצמו קובע שאמת המידה, הקריטריון, החובה שמוכלת על הרשות היא חובה לנהוג בסבירות. באופן דומה, כשהמסגרת הנורמטיבית שממנה נובעים כללי ביקורת שיפוטית עם מסגרת של דיני כיבוש, לא בטוחה שלא, בתפיסה שלי לפחות, לא אמורים להיות פה שינויים, אבל מה שנקרא remains to be seen. אני חושבת שמה שחשוב פה, אבל בזה כן יש משמעות, זה שיש פה מסר לבית המשפט. בוודאי שיש פה מסר. יש פה מסר שאומר, שנועד להרתיע את בית המשפט מלהפעיל ביקורת שיפוטית. זאת המשמעות של הדבר הזה. אבל לא בכדי, אני לא זוכרת כבר מי מכל מציעי הרפורמות אמר שאנחנו נטפל בסבירות וצריך לטפל גם במידתיות. זאת אומרת, יש פה מסר, והמסר הזה הוא מסר שאומר לבית המשפט, שאנחנו מצמצמים את מרחב הפעולה שלך, מצמצמים את הסמכות שלך לקבל החלטות שמבקרות את השלטון, ואם אנחנו נחשוב שאתה חורג יותר מדי גם בעילות אחרות, אז אנחנו נצמצם גם את העילות האחרות. זה נזק אמיתי. זה נזק אמיתי, כי נכון שבית המשפט יכול לפתח דוקרינות, ונכון שבית המשפט יכול לפתח כלים, אבל א', ייקח לו זמן לפתח את הדוקרינות ולפתח את הכלים, וייקח זמן עד שתהיה ודאות משפטית, ובית, היכולת שלו לעשות את העבודה הזאת בסביבה שבה הוא למעשה מאוים, בסדר? בסביבה שבה אומרים לו, הורדנו את הסבירות, ואם תגזים אנחנו נוריד לך גם עילות אחרות, היא יכולת, היא סביבה, שהיכולת של בית המשפט לפתח את העילות האחרות, היא מאוד מאוד מוגבלת. עכשיו הדבר הזה פוגע בי, פוגע בפרט. אנחנו מדברים על אפשר לחשוב לפי הדיונים שיש פה, שכל מדיניות של הרשות המנהלית היא באמת, כל החלטה של רשות מנהלית היא התקבלה אחרי שקילת כל השיקולים, והיא תמיד משקפת איזה עומד דעת, ואם לא אני אחליף את השלטון. אפשר לחשוב שכל אחד מאיתנו פה לא נתקל בחיים שלו בהחלטה של ועדת תרופות בקופת חולים, או בהחלטה שדחתה לו בדיקה, או בהחלטה של משרד התחבורה, או בהחלטה של משרד הפנים, שתפסנו את הראש ואמרנו, ההחלטה הזאת לא צודקת, היא פוגעת בי, היא פוגעת בפרט, היא פוגעת באזרח. איך זה משרת אותי שלוקחים לבית המשפט את הכלים לבחון את ההחלטות האלה, לבחון את הפגיעות האלה? בסדר. תמר, סיימת? כן. תודה, תמר. רק לפני, אני רוצה להעביר למחייל להגיב, אבל תמר, אני, בוא נגיד שאני עדיין חולקת עלייך בנושא של המשפט הבינלאומי, ואני מסכימה איתך בחלק השני שאמר, שזה יוצר אווירה עוד יותר, שזה מגביל את בית המשפט,
ותקחי את זה כשמדובר באין בעצם סעד אפקטיבי, מה בעצם זה עוד גורם לאי עשייה של בית המשפט בתחום הזה. אוקיי, מחייל, בבקשה. טוב, במענה על דוגמת הפיצה, עוד לא ענית לי על דוגמת ההוגה, שוקי, כן. אתה מכניס קילוגרם של מלח במקום כפית אחת. זה דבר שצריך להחזיק. בפיצה שלך אתה מכניס אלמנטים שמזיקים לבריאות הציבור. זה דבר שצריך לקיים, גם אם הרוב חושב שזה נכון. ואני אכן חושב שיש דברים שהרוב לא יכול לעשות. זה בדיוק מדוע צריך, כן, רשות שופטת עצמאית, שלעתים היא כן צריכה לבוא ולקבוע קווים אדומים. אתם הרוב לא יכולים להגיע עד הלום. יש כאן עצור, יש כאן מקום שאתם לא יכולים לבוא ולהתערב בו. אם יש בסיס לטענה שיש דמוקרטיה מתגוננת, דמוקרטיה מתגוננת, מתגוננת מפני מה שהרוב עלול לעשות, ממה שהרוב יכול לבוא ולדרוס מבחינת זכויות. לא מבחינת מה המיעוט יכול לבוא ולעשות. כך אני תופס את התפקיד של בית המשפט. הרוב לא הכל יכול. יש דברים שהרוב אסור לו לעשות. לגבי הדוגמה של המורה וראש הממשלה, למה הוא נבחר, אז שתי הבחנות. אתה נבחרת לכנסת, כן? אתה נבחרת לכנסת, תהיה בכנסת, אבל ברגע שאתה מגיע ואתה מבקש לבוא ולשלוק בכל הציבור, כן, יש מסננת נוספת. מלבד הרצון של הרוב, ואת המסננת הזו אני רשאי לבוא ולקבוע, כי אני לא תמיד בטוח במה שהפוליטיקאים יכולים לבוא ולעשות, כשהם באים ושולטים בכל הציבור. יש כאן מסננת, אתה נבחר לכנסת, אבל ברגע שאתה בא ואתה רוצה לבוא ולהשפיע על כל הציבור, לקחת לעצמך סמכויות, כן? ואני חוזר עכשיו לדוגמה של עורך הדין, אתה מקבל פיקדון, אתה מקבל משרה ממשלתית, ציבורית. האם לא סביר לבוא ולחשוב שבסמכות הזו, בפיקדון הזה, אתה אמור לבוא ולהתנהג באופן סביר? אני פשוט לא מצליח להבין, כן? מה הבעיה? עוד לא הגענו לדוגמאות, אנחנו לא דנים בדוגמאות ספציפיות. מה עומד כאן, כן? תסתכלו על רשימות, על העיתון הרשמי, מלא בהחלטות. מלא בחוקים, מלא בתקנות, עושים המון, כן? עושים המון, אני לא מקבל את הטענה הזו שהכל נעצר ועוצרים ולא עושים, עושים המון, כן? אבל יש מקומות שבהם יש אזורים אדומים ולשם אסור להגיע, זה הוויכוח, הכל מותר לרוב, אני לא מבין את הטענה הזו, איפה זה מקובל? הכל מקובל, הכל צריך לבוא ולקדם. מזה אני חושש, וההיסטוריה אומרת לנו שכן צריך לבוא ולחשוש ממה שרוב לא מרוסן, דורסני, יכול לבוא ולעשות לשיטת משפט מקומי. אז כן, יש מעצורים ויש תמרורי עצור, ותפקידו של בית משפט עצמאי שלא נשלט על ידי פוליטיקאים, כן להציב את תמרור העצור הזה. עכשיו, לגבי עילת הסבירות עצמה, כן. הנושא של הסבירות לא קיים רק במשפט המנהלי ובמשפט הציבורי. אגב, אני לא יודע אם היה לנו חופש ביטוי בכל העם, אם בית המשפט לא היה בא ומחפיף את השיקול המנהלי לסוג של מסננת נוספת שזה כל העם. אם לא היה בג'ירנו וחופש העיסוק, כן? אם בית המשפט לא היה בא בכוח המשפט המנהלי ומחפיף את השיקול הדעת המנהלי לסוג של חסמים ומחסומים וסוג של בקרה. לזה אני גם יכול לבוא ולהגיד, זה כן עניין של סבירות, זה לא היה כתוב בשום חוק, אני לא חושב שאפילו חופש הביטוי היום מעוגן כזכות שקיימת באיזשהו חוק, כן? ואנחנו מכירים בה ואנחנו מגינים עליה, כי זה סביר לבוא ולהגן על סוג כזה של זה נוגע לנשמת אפה של כל שיטה שמתפקדת ורוצה לכבד, אבל שוב, העניין של הסבירות קיים גם בנושא של המשפט הפרטי, בעצם הנושא של הסבירות, ולזה כן הייתה סוג של התייחסות, הוא אכן סטנדרט, הוא לא כלל, זה לא אסור לנהוג ב-60, כן? או מעל 60 כמש, זה סטנדרט, והסטנדרטים האלה
מלאים במשפט. יש לנו את האדם הסביר בנזיקין, כן? יש בתחומים שאני מתעסק בהם פורום נאות ופורום לא נאות. מה זה פורום נאות ומה זה פורום בלתי נאות, כן? בית המשפט מכניס ומפעיל שיקול דעת. יש המון סטנדרטים כאלה שקיימים בעולם המשפט, באמת המשפט נכנס, הוא נדרש כדי לפרש, ולפעמים הוא גם יוצר את הסטנדרטים האלה, כן? פורום בלתי נאות. איפה זה היה קיים לפני התקנות החדשות? זה לא היה קיים בשום מקום. זה משפט מקובל ישראלי. איפה קיים המשפט הבינלאומי הפרטי שאני מתעסק פה בישראל? יש חוק בעניין הזה. זה יציר בית המשפט. בית המשפט יצא, כן? משנה כלל של ברירת דין. פעם זה דין מרב הזיקות, ואחר כך זה דין מקום ביצוע עוולה. איפה זה קיים בחוק? בית המשפט עושה המון דברים, כן? המון דברים בתוך אולם המשפט, מכוח שיקול הדעת והמשפט המקובל שהוא מפתח. אתה יכול לבוא ולהגיד, זה סוג של אקטיביזם, זה סוג שהוא לוקח לעצמו כל מיני סמכויות, אבל אם זה, זאת האשמה, מחצית מהמשפט הישראלי פשוט היה נופל ברגע אחד. בכל תחומי המשפט היה סוג של אקטיביזם כזה, ובית המשפט נכנס לתוך חלל ריק ומילא את התכנים, ואז הכנסת לא פועלת, לא עושה, הנה אפשר לבטל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו בשתיים נגד אחד, אבל בית המשפט לא עשה את זה. האם זה לא הסכמה לעצם מה שפסק בית המשפט? מדוע זאת לא הסכמה? מדוע זה לא לבוא ולאשרר בדיעבד את המציאות החוקתית הקיימת? אני יכול להמשיך ולהמשיך, אבל אני חשוב לי לבוא ולהגיד, דמוקרטיה, אם יש ערך לעיקרון שהדמוקרטיה צריכה לבוא ולהתגונן, הדמוקרטיה צריכה לבוא ולהתגונן ממה שהרוב עלול לעשות, כן? מבחינת זכויות אדם ומבחינת הפרדת רשויות. מזה הדמוקרטיה צריכה להתגונן, כי זה האיום העיקרי לכל משטר דמוקרטי. תודה רבה למחייל, תודה רבה לדוברים. אני רוצה להודות לגיא מלכה, רכז התפעול של המפגשים שלנו, וגם לאיילה רשף. ואני מזמינה את כל המשתתפים, יש לנו, המפגש הרביעי שלנו יתקיים ב-12 לחודש, בשעה 7, בנושא פסקת ההתגברות, אנחנו מקווים לראות אתכם איתנו במפגש הבא, באמת שוב, הערות, מישהו רוצה להוסיף משהו? רצינו לקחת משפט, האמת שאנשים כבר קראו את מה שהסם כתב, דברים מאוד יפים, אבל באמת, הוא אומר בין השאר שהעת של המשפטן יכול גם לייצר פגיעה וגם לרפא פציעה וגם לבנות מגדל, ולכן השאלה של הסבירות היא מה אנחנו מכניסים לבניין ואין לנו שבה, זה רק ככה סוגר לנו עוד דיון שהוא כמובן לא סגור, כי אנחנו רק בתחילת הדרך של הלימודים. שוקי, רצית, אני רואה בעיניים שלך שרצית להגיד. אני רוצה להגיד למיכאל שאם היה לנו דיון אקדמי עם הרבה מאוד זמן, אני אומר, אז אני חושב שהיינו יכולים להסכים על הרבה מאוד דברים, אני מסכים עם הרבה מאוד דברים שאתה אמרת, רק אני אגיד עוד פעם, אני בוודאי חושב שאתה תסכים איתי שגם הרוב בבית המשפט לא יכול לעשות הכל, גם לא יש גבולות למה שהוא יכול, גם רוב בבית המשפט לא יכול לעשות הכל. הוא עושה הכל שוקי, הוא עושה מעט. לא, אני פשוט אומר, אתה אומר, הרוב לא יכול לעשות, אני אומר, גם רוב בבית המשפט לא יכול לעשות הכל, והנקודה השנייה זה, סבירות אי סבירות, זה משהו שקל לייחס לאחרים, ופחות קל, ופחות אתה מייחס את זה לעצמך, וזה הבעיה, זה שחיות, לא אליך שנייה, זה שחיות לא מתייחסת לדעות מיעוט בפסק דין, זה סביר? זה שחיות... אז תבקר, אתה אקדימאי. איך אני אבקר אותה? אני אבקר אותה, אוקיי. אז תבקר. זה הקרב בדיוק, זה בדיוק הקרב לבקר אותה. מיכאל, למי הוא יבקר? לאן הוא יבקר? הוא שואל אותך. לא, הוא יבקר. זה בדיוק מה שקורה פה. זה בדיוק. לא, תשמע. אני חושב שחלק מהדברים שכשהיא מתנהלת שם, היא פועלת בי סבירות, וזה האמת, וזה מה ש... אני חושב שאלף, זה לא סביר לבוא ולבקר מישהו מיוחד, כן, או אדם, אין לו זכות תגובה, אני לא יודע על מה מדובר, זה נראה לי בעליל לא סביר, כן. אני אומר בצורה עקרונית, אני אומר בצורה עקרונית, האם יש... האם בית המשפט, מתי יפעיל על עצמו את הדוקטרינה של אי סבירות?
אתה תמצא שהוא לא הפעיל את זה על עצמו. למה? יש דיון נוסף, בדיון הנוסף לפעמים הופכים החלטות של בית משפט. דיון נוסף. איך חיות מפעילה את, איך הנשיאה חיות, הנה כנס הבא, איך חיות מפעילה את הסמכות לדיון נוסף. זה מה שצריך... אבל שוקי אומר מיכאיל, שוקי אומר מיכאיל, בוא נתרחק מהדמויות הנשיות הנוכחיות והוא צודק. אבל מיכאיל, לך לתקופת אהרון ברק, הנשיא ברק, שאני מאוהביו הגדולים. שדברים שהוא עשה, שבוא נגיד, לא ברור כמה הם סבירים או לא סבירים, האם היה איזו אינסטנציה, או יש דרך למנוע את עריצות המיעוט בהקשר הזה? בית המשפט, לא בית המשפט פסק, אז הוא פסק בקעדן, נכון, הוא פסק בקעדן, הוא פסק, הוא נתן את פסק הדין המרכזי בקעדן, אני עדיין זוכר את פסק הדין, מה קבע? שאדון קעדן יכול לבוא ולהתגורר בקציר, מה עשה המחוקק? חוקק חוק, כמה זה יושם מה שהוא פסק שם? לא בינינו, כמה זה יושם? בכלל, כמה יישובים... הוא לא אמר שכן, הוא אמר שצריך... אז אין, עוד פסק דין, עוד פסק דין לעניין הרשימה של אזורי עדיפות א', כן? אז בית המשפט פוסק, השופטת בניש, כן? ממשיכת תרקו, תרצו להגיד, כן? פוסקת, זה בלתי סביר, מה זה? 500 יישובים, רק 4 ערבים, מה נעשה עם זה? כלום, כן? בשני המקרים, כלום, כמה יישובים ערבים קמו? כלום, אפס. כן, אז מיכאיל, הטיעון שלך, כדי לראות את התמונה, הם לא עובדים טוב, הם לא עובדים טוב, אבל זה הרע במיעוטו? לא, אני מנסה להבין. לא, אני חושב שאם היינו ברמה של 10 מבחינת המעורבות של בית המשפט, עם הרפורמה נרד ל-5 או ל-3, אבל אנחנו בשני המקרים רחוקים לפי תפיסתי מהמאה. טוב, רבותיי, נושא שאנחנו נמשיך, אני בטוחה שנתדיין בו, ורק דבר אחרון, משפט אחרון, שבמפגש הבא שלנו, ב-12 לחודש, השתתפו גלעד קריב ושמחה רוטמן, אז בהחלט אנחנו נשמח לראות אתכם איתנו. תודה רבה לכולם, תודה למחייל, לתמר, לשוקי, ולדיקנים שלנו, תודה רבה וערב טוב לכולם.